שלום, ברוכים הבאים לאירוע פינטוק של BDO. אני מידד אלטוחי, רואת חשבון ושותפה באשכול הפיננסי ב-BDO. וביום זה אנחנו החלטנו לכנס כנס בנושא פיננסים, שבעצם אנחנו גם חוגגים את אירוע של יום האישה הבינלאומי. יום שמסמל את הקידום של מעמד האישה ושוויון מגדרי. בכנס הזה אנחנו נדון בסוגיות הכי חמות בשוק ההון, בחדשנות ודיגיטציה. אנחנו נבחן את נושא ISG, וגם תהיה לנו שיחה בארבע עיניים על מנהיגות נשית והובלה, במיוחד בתקופת משבר. אני מתכבדת להתחיל את הכנס עם פאנל בנושא חדשנות ודיגיטציה, שהפך להיות שם נרדף לדעתי בשוק הפיננסי. ואני מודה לכולכן שנמצאות פה איתנו. שרית בק, מנהלת פעילות פייבוקס. סגית דותן, ואני אנסה להגיד את זה נכון, סמנכלית דיגיטל, מכירות ושירות מקס. אמרת נכון. נטע אברהמוב ביטן, סמנכלית כספים וניהול סיכונים בבנק הדיגיטלי הראשון. אז שלום לכולם. אהלן. שרית, אני אתחיל עם שאלה שמאוד מתחברת לתקופה שאנחנו נמצאות בה. כתוצאה מהמציאות החדשה, שקורונה, ריחוק חברתי, האם אתם רואים בפעילות של פייבוקס שינוי בדפוסי והרגלי צריכה של הצרכנים? אני חושבת שהעולם השתנה על כולנו, ואנחנו כולנו כצרכנים, ואני מניחה שגם אתן, השתננו בצורך, באופן שבו אנחנו רוכשים, הרבה יותר אונליין, ובפירוש ראינו את זה בפייבוקס. ממש עם תחילת הקורונה בישראל, ראינו קפיצה משמעותית בקצב הגידול בפעילות של פייבוקס, אפילו ברמת כמות השימושים הממוצעת ללקוח שגדלה בעשרות אחוזים. מעבר לזה, כשרק התחיל האתגר הזה של הקורונה, ישבנו וחשבנו איך אנחנו יכולים לעזור ללקוחות שלנו, מה יכול להיות הפיין פוינט החדשים שנוצרו להם בסיטואציה המורכבת הזו. ולמעשה איתרנו נישה של לקוחות מאוד זהירים, עסקים זהירים, שפתאום השתנה להם העולם, והם כבר לא פגשו את הלקוחות שלהם פנים אל פנים, ונדרשו להתאים את עצמם במהירות מאוד גדולה לסוג של מכירה אונליין, בלי הרובסטיות אולי של אתר e-commerce, או בלי אפילו הסדרה של עבודה עם סולק. ועבורם השקנו שירות שנקרא Paybox Link, שלמעשה מאפשר לקחת לינק כמו לינק לקבוצה בפייבוקס ולהטמיע אותו בנכסים הדיגיטליים שלהם, אם זה בוואטסאפ או אפילו ככפתור תשלום באתר, ולהקל תשלום על הלקוחות שלהם. אז היא כבר נגעת בנושא קומרס, שזה באמת משהו שעולה לכותרות ואפשר גם לשאול את בעלי. אני רוצה לשאול את סגית בעצם, איך עולם הקומרס משפיע בכלל על השירות של הלקוח בעתיד? אנחנו רואים תהפוכות וחידושים ועדכונים. אני אשמח באמת לנקודת מבט שלך, מה את רואה בהובלת שינויים בנושא הקומרס? אז כמו ששרית אמרה, קודם כל באמת העולם השתנה, ממש מפץ. אנחנו רואים ברמת ההיקפים, שההיקפים של הרכישות באיקום עלו בצורה מאוד משמעותית. ממספרים שאנחנו רואים, יותר מ-50% מההוצאות של הצרכן הישראלי בכרטיסי אשראי היום הם בעולם של האיקום. כשאנחנו מסתכלים על סוגי הלקוחות ולא רק על ההיקפים, אנחנו רואים שהרבה סוגי לקוחות שלא היו שם מעולם, פתאום נכנסו למשחק. בין אם זה אוכלוסיות שבעבר לא היו, גילאים שבעבר לא היו בעולם של האיקום, כולם היום נמצאים שם. ועוד שינוי מאוד משמעותי זה גם השינוי של המוצרים. כי אם בעבר עד 2019, עד הקורונה, רכשנו בעיקר ביגוד והנהלה, היום אנחנו רוכשים כמעט הכל, וזה מתחיל מכל מה שקשור לבית, לפנאי ונופש, לצעצועים לילדים בזמן שאנחנו רגע עובדים בזום ומנסים להעסיק אותם, וחלה במכוניות, טסלה השיקה ממש לא מזמן, מכירה של המכוניות שלהם בצורה דיגיטלית. עכשיו, איפה זה פוגש בעצם את הלקוח ברמת השירות? אז קודם כל זה פוגש את הריטיילר, הוא חייב היום להיות במקטע הלוגיסטי בצורה הרבה יותר משמעותית. זה כבר לא מספיק להיות ריטיילר טוב. תחשבו רגע עלינו כצרכניות. כבר לא, מה שמטריד אותי זה כבר לא רק המוצר והמחיר. אני שואלת את עצמי שאלות של האם זה יגיע, מתי זה יגיע, איזה שליטה יש לי, והנושא השירותי הופך להיות להרבה יותר משמעותי. כמו ששרית אמרה, גם אנחנו זיהינו בעולם שלנו של מקס, שהלקוחות העסקיים, בעיקר הקטנים שבהם, ממש נמצאים במצב קיומי של להיות או לחדול, כי הם לא נמצאים באיקום. וגם אנחנו עשינו איזשהו אקסטרה מייל ויצאנו מהזירה הפיננסית ועזרנו להם בעצם דרך יציאה מהשירותים הפיננסיים הרגילים להקים אתרי איקום וגם לעשות את אותם שותפויות עם הלוגיסטיקה, עם ההספקה, כדי שהם יוכלו להמשיך ולחיות בסופו של דבר. וואו. אחד השינויים באמת שאנחנו רואים, וזו שאלה באמת מתבקשת, זה נושא השותפים העסקיים,
שזה מעין פריצת גבולות. אני אשמח במצרית שתרחיבי, האם השוק נפתח לשחקנים שהם לא בהכרח, כשותפים עסקיים, שהם לא מהשוק הפיננסי? אני חושב שהשוק כבר פתוח, זאת אומרת, כמות השחקנים והמגוון של השחקנים הקיימים בעולם הפיננסי הוא הרבה מעבר לבנקאות המסורתית. אני חושבת שאם בעבר התייחסו לחיבור בין פינטקים לבנקים כתחרות, ברור היום שיש פה שותפות ווין ווין גדול. בשותפות כזו, בחיבור כזה, בנקים יודעים להביא גם טראסט וגם בסיס לקוחות גדול מאוד. ומצד שני, הפינטקים או שחקנים אחרים שלאו דווקא מתנהגים כמו בנקים כבדים מסורתיים, יודעים להביא חדשנות מוצרית ומהירות תנועה, וזווית אחרת לגמרי על הסיפור, ואנחנו הכרזנו לפני כחודש ימים על מיזם חדש בשותפות עם שופרסל. למעשה אנחנו מאמינים שאנחנו הולכים לעשות מהפכה דרמטית בעולם הבנקאות, עם חיבור בין פייבוקס לשופרסל על פלטפורמת פייבוקס, ולהפוך את פייבוקס מאפליקציה שיודעת לעשות העברות בין אנשים לתשלומים, ועד בהמשך הדרך לפלטפורמה פיננסית, שתנגיש בסוף היום מגוון של שירותים, אבל חלק מהכוח של שופרסל, מועדון הלקוחות של שופרסל, יונגש על ידי אפליקציית פייבוקס, תווי הזהב, ולמעשה החיבור הזה, הווין ווין של שני הצדדים, אני מאמינה שיביא הרבה רווח גם ללקוחות של שני המותגים, וגם לנו. וואו. אז אם כבר אנחנו מדברים על שחקנים חדשים, אנחנו ראינו הרבה כותרות באמת על כניסת ענקיות כמו אמזון ואפל, וזה נורא מעניין, אנחנו מדברות פה בתיאוריה, אבל נורא מעניין באמת לשמוע את החזית על איך לדעתך סגית, הכניסה של הענקיות האלה, מה הם יעשו לשוק ולשחקנים שקיימים היום בשוק הלוקלי שלנו. אז קודם כל הכניסה, אני אתייחס רגע לאפל במובן של תשלומים, במובן של פיצ'ר של תשלום בנייד, אז קודם כל אפל כגוף גדול, משמעותי, עם חוויית לקוח מאוד, מאוד משמעותית, נכנסת לארץ ולא בכדי. אני חושבת שבארץ עשינו קפיצת מדרגה בזכות הרגולציה ובזכות ה-EMV, זה תקן שאני לא אכנס עכשיו לכל הנדבכים שלו, אבל שבעצם מחייב את בתי העסק הגדולים החל מנובמבר שנה שעברה, ואת הקטנים אוטוטו, לאפשר תשלום בנייד, מה שלא היה אפשרי קודם. אם בעולם זה לקח, זה קרה בשלושה שלבים שונים, בהתחלה תחשבו רגע בעולם, הכניסו צ'יפ לתוך הכרטיס אשראי, בהמשך הדרך עשו קונטקלס, ורק לאחר מכן אפשרו תשלום בנייד, אנחנו עשינו את הקפיצה הזאת בבת אחת, וזה בעצם מה שמביא את אפל לפה. עכשיו, הכניסה זה תחרות, ותחרות היא דבר מבורך, ואני חושבת שהיא קודם כל תגדיל את כמות השימושיות, כולנו כלקוחות נהיה שם באותה זירה, נשלם בתשלום בנייד, ואני חושבת שזה גם יגרום לכולנו, לכל השחקנים המקומיים, לשפשף קצת את היכולות שלנו, ובאמת להביא חוויית לקוח טובה כמו של אפל. בסופו של יום, אני מסתכלת רגע כלקוח, אני חושבת שזה, הסיפור של התשלום בנייד הוא פיצ'ר בתוך העולם של כרטיס אשראי. בסוף כלקוחה, כשאני באה לבחור במה אני רוצה לשלם, אז מצד אחד מה שחשוב לי זה החוויה הדיגיטלית, הסימלסית, החוויית לקוח, אבל לא פחות חשוב לי זה איזה כרטיס אשראי אני שמה בכל אחת מאותן אפליקציות או פלטפורמות. והכרטיס אשראי הוא מה שנותן לי בסופו של יום את הערך, איזה הטבות אני מקבלת, איזה ערך אני מקבלת, אם אני חובבת טיסות ידועה ומחכה שהשמיים יפתחו. אז זה לא משנה לי כרגע באיזה אפליקציה, אני באמת אשים את הסקיימקס רגע שלנו, כדי לצבור שם נקודות תעופה. לקוחה אחרת שיש לה אינטרסים אחרים או שאיפות אחרות כגון לקבל כסף בחזרה, תשים כרטיס אחר כגון מקסבק. אז בסוף זה שילוב בסופו של יום, בין פעם אחת הפלטפורמה שצריכה להיות דיגיטלית סימלסית ועם חוויית שימוש מאוד קלה ופשוטה, לבין הערך שנותן כרטיס האשראי ללקוח. בעצם הלקוח יוצא נשכר מהמהלכים האלה. תמיד מתחרות הלקוח יוצא נשכר. התחרות מאתגרת. אני חייבת להגיד שאני מאוד מאמינה שהכניסה של אפל תחנך את הצרכנים ותעזור לבצע את אותה קפיצה שתיארת לפני רגע, סגית, שהיא שינוי בהתנהגות שלנו. ואפל עם האייפוניסטים שבסוף היום נוהגים לאמץ חדשנות מהר, יגרמו לכולנו להתנהג אחרת, במקום להוציא את הפלסטיק, להוציא את הטלפון, ולעבור למהפכה הזו באמת לקרות גם בפועל. נטע, אני אשמח באמת עכשיו לפנות את השאלה אלייך. אנחנו מדברים על הבנק הדיגיטלי הראשון בישראל, ואני אשמח לדעת, תשתפי אותנו, אילו תהליכים חדשים, דיגיטליים, צפויים, או הבנק, הפלטפורמה הזאת, אמורה לספק בעצם לציבור? אז אין ספק שזאת שאלה שאנחנו נשאלים לא מעט פעמים ובצדק, כי בעצם כל הבנקים המסורתיים היום יש להם ערוץ דיגיטלי, זה מתבקש, זה חלק מהחדשנות, ראינו קפיצת מדרגה מאוד משמעותית בתקופת הקורונה בשימוש בזה,
אבל אני חושבת כדי להבין את הערך המוסף שאנחנו מביאים, צריך להבין מאיפה אנחנו מתחילים. הבנקים המסורתיים התחילו מעתירי סניפים ובעצם מערכות מיושנות, וכדי להתייעל הם עברו לדיגיטציה. יש הבדל בין לאפיין תהליכי דיגיטציה של דברים פשוטים שהיינו רגילים לעשות בסניף, והיום אנחנו יודעים לעשות אותם בדיגיטל, הפקדת צ'ק, הפקדת פיקדון, תשלומים, זה בייסיק, ובלי זה כמובן שאין בנק דיגיטלי, זאת השכבה הראשונה. הערך המוסף שאנחנו מנסים להביא, זה להביא טכנולוגיה מתקדמת, לעשות שימוש בטכנולוגיה מתקדמת, כדי להביא מוצר חדש ללקוח, חוויית שירות אחרת לגמרי. אנחנו נעשה שימוש בבינה מלאכותית, יש לנו את בעל מניות המתאים, פרופסור אמנון שעשוע, לא יכולנו לבקש בעל מניות יותר מתאים לחזון כזה, ובעצם הבינה מלאכותית מאפשרת לנו לייצר פרסונליזציה. אנחנו כולנו שונים אחד מהשני, אנחנו בגילאים שונים, בסטטוס משפחי שונה, אנחנו בעדפות שונות, במצב כלכלי שונה, והרעיון הוא להתאים באמצעות הבינה המלאכותית ובאמצעות מעטפת של בנקאים 24/7 שיתנו את הפן האנושי, לתת פרסונליזציה ובעצם לעזור ללקוח לנהל את החשבון שלו, להיות אקטיביים. זה בעצם מה שאנחנו מנסים לעשות. אנחנו משלבים את זה עם בסיס שהוא הכרחי בשביל לייצר דבר כזה, בסיס של אמון. דיברנו קודם על האמון שבבנק, התפקיד העיקרי של בנק, תפקיד המסורתי, זה לשמור על הכסף שלנו. וזה א' ב', זה חייב להיות, בלי זה בכלל למה להמשיך הלאה. אנחנו לוקחים את זה לשלב הבא, אנחנו רוצים את האמון של הלקוחות גם בניהול הכסף. ניהול הכסף עבור הלקוח כדי שהוא יתייעל, כדי שהוא יחסוך, ולא רק הבנק. ובשביל לייצר מערכת יחסים כזו חייבים אמון וחייבים לשבור את ניגוד האינטרסים המובנה שיש כיום נתפס בין הבנק לבין הלקוח. אני לא צריכה לספר לכם מה הלקוחות חושבים לצערי על המערכת הבנקאית, גם בארץ, גם בחול. יש תפיסה שהלקוח אומר, כשאני מפסיד, הבנק מרוויח. ואם אנחנו לא נשבור את זה, לא נוכל להתקדם שלב אחד קדימה. והבינה המלאכותית מאפשרת לנו לייצר דברים לטובת הלקוח. ושם אנחנו הולכים. אני יכולה לתת דוגמה. מינוס. בסדר? הרבה מאוד ממשקי הבית נמצאים במינוס בחשבון. לא כולם חייבים להיות במינוס. יש בהחלט כאלה שפשוט לא יודעים לנהל את זה בצורה חכמה, ואין להם זמן. גם לי בעצמי אין זמן להתנהל בחשבון, אני עסוקה, כולנו עסוקים. ההתעסקות בניהול החשבון לוקחת הרבה מאוד זמן, הרבה מאוד אנרגיות, הרבה מאוד ידע. וכשיש טכנולוגיה שיכולה לעשות את זה, אין סיבה שלא נעשה את זה עבור ללקוח, ואנחנו נעשה הכל בשביל להוציא את הלקוח מהמינוס אם הוא לא רוצה להיות שם, ואם זה לא טוב לו. זה ככה רגל אחת, אני יכולה להגיד שבהחלט הצבנו על עצמנו רף מאוד גבוה של לשנות בעצם את הדרך שבה האנשים מייצרים את הקשר עם הכסף שלהם. אז נורא מעניין האמת מה שאת אומרת לגבי הבינה המלאכותית. אני אשמח אם תוכלי להרחיב קצת איך בעצם הפלטפורמה הזאת תוכל באמת לסייע ללקוח הקצה לניהול, כי אני מסכימה איתך, אני גם לא נפגשת עם הבנק חוץ מאפליקציות. אבל איך הפלטפורמה הזאת היא תורמת ללקוח לניהול הפיננסי של החשבון שלו? אוקיי. בינה מלאכותית בעצם עוקבת אחרי ההתנהגות, עוקבת אחרי הפעולות שלך בחשבון, מזהה את הצרכים שלך ויודעת להתאים לך את הדברים שטובים עבורך. בעצם כמו בבנקאות פרטית, יש היום בבנקים את הקומה השנייה, שלשם עולים האנשים שיש להם יותר כסף ויותר אמצעים, ומקבלים שירות של בנקאי פרטי. בינה מלאכותית יכולה להנגיש את הבנקאות הפרטית בסקל הרבה יותר משמעותי להרבה מאוד לקוחות. אנחנו יכולים לזהות הרבה מאוד דברים שקשה מאוד להתנהל בהם בשוטף באופן עצמאי. יש לי לא מעט חברות שלקחו את העניינים לידיים ומנהלות אקסלים, ועושות את זה בצורה מדהימה, באמת, אבל זה גוזל המון זמן, ואתה צריך להתעסק בזה כל היום, ולא תמיד יש לך את הידע, והשפה הבנקאית היא שפה קשה. לא כולם יודעים מה זה ריבית פריים, לנו זה נראה ברור, אבל יש הרבה מאוד אנשים שלא חיים בבנקאות, והם לא עוסקים בניהול כספים, והם כל פעם צריכים להיכנס לגוגל ולקרוא ולהבין ולשאול את הבנקאי. אנחנו יכולים לחסוך הרבה מאוד זמן ללקוחות, ובעצם לאפשר להם לצמצם למינימום את הזמן שהם צריכים להתעסק בניהול הכסף, ולהשקיע את הזמן הזה במקומות אחרים. בהחלט. אתם בעצם מעבירים ללקוח, אתם נותנים לו את המידע בצורה מונגשת יותר, ומעבירים לו את האחריות, או שאתם לוקחים את האחריות לעזור לו לקבל את ההחלטות הנכונות ביותר עבורו?
אנחנו בראש ובראשונה ננגיש לו את המידע, זה תהליך ארוך, זה לא נבנה בבת אחת. הבינה המלאכותית חייבת להיות משולבת יחד עם בנקאים שבודקים את ההמלצות של הבינה המלאכותית ולוקחים על זה אחריות, אז זה ייבנה בשלבים. מן הסתם, בזמן הזה אני לא יכולה לפרט מעבר לזה, אבל אני יכולה להגיד לך שבהחלט יש לי מה לצפות. אוקיי. אז דיברנו בעצם על כניסת שחקנים חדשים, על שינויים בכללי משחק. אני רוצה ללכת קצת לעולם המוצרים. פתאום נכנסות חברות אשראי חוץ-בנקאי, חברות שאינן חברות ביטוח, משווקות ביטוח. זה נראה כאילו גם השחקנים, גם הכללים, הכל משתנה, וזה מה שעושה את זה מעניין, אגב. בגלל זה אנחנו פותחים עם הפאנל הזה. אז הרית, אני רוצה לשאול, האם תהיה השפעה אמיתית על השוק הפיננסי עם השינויים האלה, גם במוצרים, גם בשחקנים? אני חושבת שהגענו לנקודה בעולם הפיננסים שהשוק מאוד בשל לזה. פעם אחת, הרגולציה מאפשרת את הדברים האלה. אם אנחנו מדברים על הבנקאות הפתוחה ומעבר חשבון בקליק, ולמעשה הרגולציה שנותנת יכולת לפתוח את המידע החוצה. פעם שנייה, הלקוח מצפה לקבל שירות גם מהבנקאות, כמו שהוא רגיל לקבל בשירותים דיגיטליים אחרים, כמו שהוא רגיל לקנות באמזון או לצפות בנטפליקס, והציפייה היא כבר לא לקבל שירות כמו הבנק המקביל מעבר לכביש, אלא כמו מוצר דיגיטלי מנצח אחר. והחיבור הזה של ההזדמנויות ינגיש אפשרות של לפרק את הבנקאות. אנחנו כבר ראינו התפרקות של הבנקאות בעולם המשכנתא. כשלקוח היום הולך לחפש משכנתא, הוא באמת עושה סקר שוק, הוא לא מקובל הבנק שבו מתנהל חשבון העו"ש שלו. הדבר הזה ילך ויתרחב ולמעשה יקרה על כל המוצרים הפיננסיים. החזון של פייבוקס באותה הפלטפורמה פיננסית שאנחנו מתעדים להקים בחברה החדשה בשותפות עם שופרסל, היא להיות סוג של וולט פיננסי. היא לקחת את הדיגיטל ולהנגיש בעזרתו הרבה מאוד שירותים ומוצרים של מגוון יצרנים, שבאמת יאפשרו ללקוח את הבחירה החכמה עבורו, בלי פחד להתחרות עם המוסד הפיננסי המסורתי. זאת אומרת, החלום של פייבוקס הוא לאפשר באמת תחרות מלאה בשוק, כפלטפורמה שלא באמת מייצרת מוצרים, זה בנק ללא בנק, אלא רק מנגישה, משווקת מוצרים מותאמים ללקוחות של פייבוקס. מה מעניין. אחד הדברים שאנחנו כבידאו עשינו במחצית שנה שעברה, שראינו שיש פנדמיה ויש משבר כלכלי, רצינו באמת לעשות איזשהו health check, קראנו לזה ללקוחות שלנו, ורצינו לבחון בעצם איך הגופים שהצליחו, מצליחים לעבור את המשבר הזה, איזה פרמטרים, איזה מדדים, איזה תהליכים הם מבצעים. אחד הדברים שראינו כ-75% מהמסוקרים ענו שהם באמת בוחנים, אחד, את תהליכי החדשנות, ושתיים, הם עשו התייעלות באמצעות חדשנות בתהליכים הפנימיים שלהם. אז נטע, אני רוצה לשאול אותך, בעצם אתם מקימים את הפלטפורמה, אז אם כבר מסקראץ', איך בעצם התהליכים הפנימיים משפיעים על ההתנהלות שלכם, הנושא החדשנות, אני אשמח שתרחיבי לנו מה מצופה. משפיעים בצורה מאוד מאוד משמעותית. הכיף הכי גדול זה שאנחנו מתחילים מההתחלה, אז אנחנו בונים את זה נכון. כשנמצאים בארגון ותיק, זה גם תהליך שהוא הכרחי בארגונים ותיקים, אבל זה הרבה יותר קשה. אנחנו עושים את זה מההתחלה, ובעצם כמנהלת כספים, היעד העיקרי שלי זה להשאיר אותנו בנק רזה, עם מבנה עלויות רזה. זה גם לטובת הלקוחות כמובן, כדי שנוכל לשרשר את זה הלאה. אני חושבת שאין לנו זכות קיום אם לא נהיה בנק רזה. וגם לטובת העובדים. זאת אומרת, גם העובד שעושה עבודה רוטינית, טכנית, שמחשב יכול לעשות או אוטומציה יכולה לעשות, הוא משתעמם נורא מהר. ויותר גרוע מזה, הוא גם יכול להתקבע. אני ראיתי הרבה מאוד אנשים במערכת הבנקאית ששנים עושים את אותה עבודה, ואז כשהעולם משתנה, כמו שאנחנו רואים עכשיו, מאוד קשה להם להתאים את עצמם. אז אני חושבת שזה גם לטובת העובד. אנחנו עושים תהליכים מדהימים בתוך העבודה עצמה. אפילו אם ניקח את הדבר הכי טריוויאלי מהעולם שלי, של הכנת דוחות כספיים. הכנת דוחות כספיים בבנקים ובארגונים זה תהליך כבד, קשה, כולל הרבה מאוד עבודה ידנית. אנחנו פשוט, עם הניסיון שאני מביאה, אני יודעת איך לא לעשות את זה. אני זוכרת שתמיד הייתי יושבת ומסתכלת וחופרת ושואלת, אבל למה? מסתכלת ואומרת, אתם לא רואים שאתם מנסים להגיע מתל אביב לירושלים דרך אילת? למה לא לנסוע ישר? אז תמיד ההסברים זה שהמערכות הן ישנות ואי אפשר וזה מחויב ומתחיל להיות ספגטי. אנחנו בונים את המערכות בצורה כזו שתאפשר לנו פלטפורמה לייצר בנק דיגיטלי גם עבור העובדים פנימית. בינה מלאכותית
חוללה מהפכות בהרבה מאוד תעשיות. הגיע הזמן שהיא תגיע לבנקאות, גם עבור הלקוחות וגם עבור העובדים. כל דבר אפשר להתייעל, וכל דבר אפשר לעשות באמצעות טכנולוגיה. זה משאיר את העובד במקום שבו יכול באמת להביא את הערך המוסף האנושי. בני אדם הם יצורים חכמים, לא צריכים להתעסק בעבודות שאין בהם ערך מוסף. וזה כיף, זה תענוג, זה תהליך ארוך, זה לא פשוט. זה לא קורה בבת אחת, אבל זה המצפן שלנו. לגמרי. אם אנחנו מדברים על דינמיות באמת של העבודה, אז בתוך ה-in-house של הארגונים, שרית, אני אשמח לשמוע איפה זה פוגש אתכם. קודם כל, אני מאוד מסכימה עם מה שאמרת נטע, גם לגבי העובדים, אבל אני אתחיל ואגיד שבעיניי חדשנות היא קיומית, בטח היום כשאנחנו רואים את הקורונה, היא חלק מהחוסן הארגוני של ארגון. ארגון שלא יודע להיות חדשני, זה ארגון שלא יודע להיות גמיש ולא יודע לזוז מהר, ולא יודע להתאים את עצמו לסיטואציות. משבר הקורונה, אני חושבת, הוכיח את זה בצורה מאוד משמעותית. ואם אמרת שבדיו הסתכלו על חוסן ארגוני, אני חושבת שחדשנות היא חלק מאוד מאוד מרכיב, מאוד משמעותי בתוך הדבר הזה. אני מסכימה מאוד עם מה שאת אמרת. הסיפור של חדשנות ושל, אני לוקחת את זה רגע ל-RPA, את הבינה המלאכותית לכיוון קצת אחר. במקס רגע לקחנו תהליכים, זה תהליך מאוד מורכב שנקרא כחשת עסקה, אנחנו לא ניכנס למה הוא אומר, אבל כולנו חווינו אותו בטח במרץ ואפריל, כשלא היו לנו טיסות, והמלון ברומא התבטל, והחדר כושר ששילמנו עבורו סגר את שעריו. אז כתהליך עוד מקדים, ללא קשר לקורונה, הכנסנו חדשנות, מעבדת חדשנות, שאחד מהתהליכים שהיא לקחה זה באמת את העולם הזה של הכחשת עסקה. לקוח שבא ואומר, אני לא מזהה את העסקה או שאני רוצה לבטל את העסקה. ולקחנו אותו צד אחד ברמת החדשנות, פעם אחת פרונט לקוח דיגיטלי, מהיר, נגיש, כליל, תהליך שהיה בעבר מאוד מאוד מסורבל. ומאחורי הקלעים, כמו שנטה אמרה, תהליכים אוטומטיים. אצלנו זה רובוטיקה, זה RPA, התמנו את זה בגדול 50 תהליכים שונים. וזה מאפשר לנו פעם אחת לעמוד בהיקפים מאוד גדולים. אז כשהגיעה הקורונה עם שלל הסיפורים של הלקוחות בצדק, סביב הסיפור של העסקה לא קרתה בעצם, יכולנו לטפל בזה, כי היה גורם אוטומטי ורובוטי שעשה את התהליכים האלה. פעם שנייה זה באמת מאוד מאוד פוגש את העובד בסופו של יום, כי עובד שעשה בעבר עבודות מאוד רוטיניות, שלא היה מקום לשיקול דעת, זה עובד שנשחק, זה עובד שלא מתפתח, וברגע שאתה מאפשר לרובוט לקחת את כל החלק היותר סכמטי של התהליך, אתה משאיר לעובד בעצם את המקום של שיקול דעת, והוא מתפתח לאורך הזמן. אז אני מאוד מסכימה גם עם ההבחנה הזו. זה ככה. אני גם שמה לב, וקראתי על זה הרבה ולמדתי את התהליכים האלו, אני אשמח לשמוע אם גם אתם שמים לב לזה, שבעצם כשממקנים תהליך, הופכים אותו לתהליך של אוטומציה, זה שגר ושכח, או שתמיד צריך את, הלוואי, את השילוב היה... של הראש האנושי שיחשוב על הצעד הבא? זה הלוואי וזה היה שגר ושכח. קודם כל גילינו על בשרנו שבסוף אוטומציה זה אוטומציה ורובוט יש לו מגבלות. בדיוק. ובסוף ברגע שיש איזשהו שינוי קטן, הרובוט לא יודע להתמודד עם זה, מה שעובד יכול כמובן להתמודד איתו. אז נדרשת שם כל הזמן נדרש פיין טיונינג. בדיוק. נדרש קודם כל להבין, לזכור, מין לא תושבה, להעביר את זה לתורה יותר מסודרת, מה עשית, איך תכנתת את אותו רובוט. ולדעת בכל שעת משבר או בכל שינוי כלשהו, לדעת לעשות את הפיין טיונינגים. וכן, תמיד חייבת להיות עין בוחנת ולראות שאנחנו לא סוטים ונגלה את זה איזון חוזר כל הזמן. כן. זה בעצם מאפשר קצת משאבים יותר, בצורה יותר אפקטיבית של הזמן שאותו עובד. יותר אינטליגנטים, נכון. נכון, כן, מסכימה לגמרי. אנחנו ביום האישה, ואחד הדברים באמת, אנחנו בתוך שיחות שאני רוצה לגעת בהם, זה נושא שהוא עצוב וכאוב של אלימות כלכלית נגד נשים. במסגרת השיחות שלנו, נתן, באמת אני אשמח שתשתפי אותנו איך לדעתך הבנק הדיגיטלי יכול להוביל שינוי חיובי בנושא הזה. אכן נושא מאוד כואב. אני חושבת שצריך להתייחס לאלימות כלכלית על גרף. זאת אומרת, יש את המקרים המאוד מאוד קשים של אלימות כלכלית שהיא עם גושפנקה של בית משפט. ובתחום הזה, הרגולציה, יש הצעת חוק שהתפרסמה באוגוסט השנה, שבעצם מגנה על אותם נשים, ומאפשרת לבנקים להעביר את המידע לנשים, גם אם הן לא שותפות בחשבון. תהליך מאוד ארוך, מאוד מורכב, כל הבנקים יערכו כדי לתת כתף בתחום הזה, ואנחנו כמובן את כל היתרונות שלנו נביא כדי להנגיש את זה לנשים. אני חושבת שצריך להסתכל גם על הצד השני, זאת אומרת, על הרצף של הסקאלה. יש אלימות שהיא לא כל כך ברורה, והיא לא מקבלת גושפנקה של בית משפט. יותר בריונות, יותר התנשאות כלכלית, וזה גם יכול להביא למקומות שבהם נשים מודרות לגמרי מניהול חשבון שלהם. זה יכול להיות, דרך אגב, גם מבחירה. אני מכירה לא מעט נשים, אנחנו בסימן של יום האישה, לא מעט נשים
שיש להם תנועת גוף כזאת, שאני לא מתעסקת עם החשבון, זה בעלי. הרבה שנים אני חושבת על זה, מאיפה זה מגיע, ואני חושבת שזה מגיע מהמקום שיש תכונה נשית שמאוד ברורה של פרפקציוניזם. אין ספק, יש מחקרים שמוכיחים את זה, כמובן אני לא רוצה להכליל, אבל נשים הן פרפקציוניסטיות. ואם יש משהו שהן לא מבינות בו ב-100%, אז הן לא יכנסו לשם. זאת אומרת, יש אמרה מפורסמת על זה שאישה מעמידה את עצמה כמועמדת לתפקיד, אם היא לא מתאימה ב-80% לפחות, היא לא תיגש. גבר מספיק לו 20% בשביל להיות בטוח שהוא יכול. ואותו דבר קורה בניהול החשבון. זה שהגבר מנהל את החשבון לא בהכרח אומר שהוא יודע מה הוא עושה. הוא פשוט מתנהל לפעמים גם בצורה שגויה. ואישה שלא לוקחת אחריות ולא מעורבת, לוקחת סיכון מאוד גדול. כי גם אם הזוגיות היא מצוינת, יכול להגיע למצבים שהיא הופכת להיות לא טובה, והרבה מאוד זוגות מתגרשים. וכשאין לך את הידע ואת לא מעורבת, את מאבדת את זה. עכשיו, זה לא קל, כי הרבה פעמים בעצם, דיברתי קודם על זה שזה מצריך הרבה מאוד זמן. אז אנחנו אומרים לעצמנו, אוקיי, אם כבר בן זוג אחד תורח להתעסק עם זה, חבל שגם השני יתעסק, כי חבל על הזמן של כולנו. ברגע שאנחנו ננגיש את זה בשפה פשוטה, ברורה, שקופה, ונעזור ללקוח לחסוך זמן, אני מניחה שלא תהיה בעיה ששני בני הזוג יהיו מעורבים. אני אישית ממליצה לנשים מהרגע הראשון שמנהלות משק בית, לא לוותר על החלק שלהם בצד הזה. אני חושבת שלנשים יש צרכים אחרים מאשר גברים, וחושבות על דברים בצורה אחרת, והשיתוף פעולה הזה חייב להיות. אז גם לשם זה, גם שם אנחנו נתרום, אנחנו גם לומדים, אני באמת מזמינה כל אישה, ואנחנו רואים קבוצות בפייסבוק של נשים, ששואלות שאלות, וזה מדהים לראות את זה. מדהים לראות את זה ומדהים ללמוד. אני יכולה לשתף שבתוך פייבוקס, למעשה האוכלוסייה באמת מתפלגת חצי-חצי, אפילו היו שנים של רוב נשי, אנחנו עומדים על 50-50 בזהות המגדרית של הלקוחות. מדהים. ויכול להיות שזה בגלל באמת שזה פעולה פשוטה, ממשק פשוט ונוח לשימוש. כן, ואז זה מוכיח את עצמו. ואין סיבה שהבנקאות לא תהיה פשוטה. אני רוצה לסיים בנושא ש... אז לשם ככה הזמנתי אתכם, של מנהיגות בעצם, כי אנחנו בחרנו מנהיגות, אנחנו בחרנו נשים מהצמרת בשוק הפיננסים, ולפעמים מנהיגות היא לא מההגדרת תפקיד פורמלית, אלא היא פעולה שהיא בלתי פורמלית מהפוזיציה שאנחנו נמצאות בה. ואני יודעת שסגית, יש לך מה לספר לנו בנושא, על, על יוזמה שאת עשית, נכון. שיכולה באמת לעורר השראה להמון נשים. זה נכון. אני חושבת, קודם כל, אני אישית, באופן אישי, מאמינה שאין תקרת זכוכית, ושלאן שאנחנו רוצות להגיע, אנחנו יכולות להגיע. אנחנו רק יכולות להגדיר את הדרך לשם, להבין מה החסמים שלנו, כל אחת עם החסמים שלה, לדעת להתמודד איתם ולהשיל לאורך הדרך. ובאמת הקמתי לפני שנתיים, פחות או יותר, במקס, פורום 50 נשי, אנחנו נפגשות אחת לרבעון, עובדות, מנהלות, כל נשות הארגון, זה פתוח לכולן, ודנות בסוגיות, סוגיות של לאן אני רוצה להגיע, מה היעדים שלי, איך משלבים עבודה וקריירה, האם בכלל אפשר, מה החסמים שלי, כל אחת והמקום שלה והפוזיציה שלה, כשהמטרה של השיח הזה היא באמת, א', להנחיח שאין תקרת זכוכית, אני מאוד מאוד מאמינה בזה, וב', לעזור לכל אחת לעשות את הקפיצה, לאן שהיא רוצה להגיע ולתת לה את הכלים, לזוז שם. אז זה ככה גם אמונה מאוד אישית שלי וגם איזושהי שליחות שלקחתי בתוך מקס. זה מהמם. ושרית, את גם יש לך יוזמה פרטית. האמת שאני מתנדבת במסגרת מקסימה, אם דיברנו על נשים והעצמה, זה היה לי נורא חשוב ששעות ההתנדבות שלי ילכו למקום של נשים ובעיקר נערות, עם לבנות לאותה אמונה שהכל זה אפשרי ואין תקרה זכוכית. ואני מתנדבת בפרויקט מהמם שנקרא טכנוביישן, מובילה אותו עמותת עתיד פלוס בישראל, והיא מרכזת בנות בכפרי נוער ומכינה אותם בליווי של מנטורות מהתעשייה להשתתף בתחרות שנקראת טכנוביישן, שהתוצר שלה בסוף היום הוא באמת כמו מיני סטארט-אפ, הוא להגיש דמו של אפליקציה, רעיון לשירות, אפליקציה חברתית, והבנות למעשה על הדרך נחשפות לכל התהליך, מחשיבה על רעיון, דרך אפיון ממשק ותכנות בשפות מאוד פשוטות, ואיך עושים תוכנית עסקית ופיץ' לה, שופטים של התחרות, ולמעשה תואמות מהחוויה של עולם העתיד של ההייטק והתעסוקה, בתקווה לתת להם גם חזון ושאיפה, וגם כלים באמונה העצמית שלהם, איך הן מצליחות להתמודד ולפצח ולהגיש כזה רעיון וכזה תוצר לתחרות בינלאומית. זה נשמע מדהים. אני רואה גם את הברק בעיניים שלכם שאתם מדברות על זה, אז זה ניכר שזה נורא חשוב.
הגענו לסיומו של הפאנל. אני רוצה להודות לכן על שיח פתוח, מקצועי מאוד, על הנושאים הכי חמים. תודה. תודה שהזמנת. עכשיו אנחנו נעבור לשיח בנושא חדשנות ובנקאות פתוחה עם בנק שהוא גדול ומסורתי. ודווקא בעידן של מהירות ואדפטציה דיגיטלית שהכללים של המשחק השתנו, מעניין לראות את נקודת המבט של בנק גדול בהובלת שינויים כאלה. איתנו נמצאת אביבית בנדר, ממונה על פיתוח עסקי תאגידי ופינטק בבנק פועלים. שלום אביבית. מה נשמע? תודה שהצטרפת אלינו. בנק גדול, מסורתי, אך חדשני. אך חדשני, שזאת התוספת, זאת האדפטציה בעצם לעולם היום. לגמרי. אני רוצה להתחיל איתך עם איזו תובנה שהגענו אליה בסקר של וידאו שעשינו ממש באמצע הפנדמיה השנה שעברה, שבעצם בדקה מתאם בין, כשאנחנו מצפים שתהיה תגובה מיידית של היסטריה בעצם של, של גופים עסקיים שיצמצמו עלויות כדי לשרוד, בדקנו איך הגופים שהצליחו יותר לשרוד את המשבר הזה, שאנחנו עדיין באמצע המשבר הזה, איך מידת ההשקעה בחדשנות השפיע על ההצלחה שלהם העסקית. אז השאלה שלי אלייך היא כזאת, האם בתקופה כזאת, ואני מדברת על ארגונים גדולים, corporations, בנק, ארגון ענק, האם בתקופת משבר להשקיע בחדשנות, שזה עלות נוספת, יכול להיות יש איתה תועלות, או להתמקד בקור ביזנס ולהתכנס למה שאנחנו יודעים לעשות הכי טוב? אז התשובה היא חד משמעית, כן. ארגונים גדולים בסדר גודל של בנק הפועלים נדרשו בין לילה להתאים את כל התוכניות שלהם, בטח בעידן הקורונה, לטובת דיגיטציה. הלקוחות בעצם שיוו בבת אחת לצרכנות מקוונת, מה שנקרא. וזה כמובן דורש שינוי ואדפטציה מהירים, גם בהיבט של העצה של התוכניות הדיגיטליות של ארגונים מסדר גודל של בנק הפועלים, וגם כמובן, תחשבי שבבת אחת כולנו נדרשנו לעבוד מהבית, דבר שכמובן שינה את החשיבה, ורק ארגון שמשקיע כל העת בחדשנות יכל להתאים את עצמו בצורה מהירה. בכלל, עם הפנים קדימה, אני מאמינה שהצרכנים השתנו, ויש להם דרישות מאוד מאוד גבוהות מהצרכנות המקוונת, ורק בנקים ובכלל גופים שידעו למעשה לתת שירות שמותאם ללקוח באופן אישי, עם חוויה חלקה, רציפה, על בסיס תובנות ומידע רלוונטי, יוכלו בעצם להמשיך ולצמוח. לגמרי, אם כבר התחלנו ואת גם ציינת את נושא המהירות, בבנק גדול אנחנו מכירים מערכות מאוד כבדות, המון עובדים, תהליכים מסיביים, איך בנק בסדר גודל כזה מתמודד עם כל הנושא של המהירות והאג'יליות, זה פשוט הז'רגון המקצועי, כאילו איך זזים מהר כדי לענות על הצרכים והדרישות של השוק? מיקוד, מיקוד ושוב פעם מיקוד. בנק הפועלים כבר זיהה את הצורך בשינוי דפוסי הפעולה, כבר אפשר להגיד מספר שנים אחורנית, ולמעשה אנחנו עובדים בשיטת האג'ייל, זו גישה שבעצם אומרת לקחת קבוצה גדולה של עובדים ולחלק אותם לצוותים קטנים, עד 10 עובדים, שעובדים מכל הדיסציפלינות של הבנק, מהניהול סיכונים, מהגורמים העסקיים, אנשי טכנולוגיה, אנשי חדשנות, יושבים מסביב לשולחן ומייצרים בצורה מהירה, כמובן גרסאות ראשונות של מוצרים. הדבר הזה בעצם חסך לנו הרבה מאוד בירוקרטיה ותרם רבות לזמני התגובה של הבנק ביצירת מוצרים חדשים ודיגיטליים. אני חושבת שגם העובדים מאוד מאוד שותפים לחוויה החדשה של העבודה בשיטת האג'ייל. ואם כבר נגעת, הרי האג'ייל זה בעצם התהליכים הפנימיים של הבנק כדי לנוע הרבה יותר מהר, אבל אם כבר אנחנו נוגעים בעצם בשינויים של דפוסי התנהגות של הצרכנים, בטעמים שלהם, איך זה משפיע על האסטרטגיה של בנק כדי לתת את השירות או את המוצר הזה לשוק? אנחנו כל הזמן לומדים את הלקוחות. יש לנו יחידות שלמות שעוסקות בחוויית לקוח ובלמידה. וכל מוצר חדש שיוצא, כל שינוי שאנחנו עושים בנכסים הדיגיטליים שלנו, כמובן שאנחנו בודקים אותו קודם כל עם הלקוחות, בין אם זה באמצעות קבוצות מיקוד, בין אם זה סקרים. אנחנו מרגישים את הלקוחות, ובסוף אנחנו פועלים למען הלקוחות. זה לא השתנה וזה גם לא עומד להשתנות, נהפוך הוא.
זה מאוד מעניין. אז נושא נוסף שרציתי לגעת בו, זה בעצם הקונצפט הזה של בנקאות פתוחה. אני אשמח אם קצת תסבירי איך הבנקאות פתוחה אמורה להשפיע על שירות שניתן ללקוח. כשלקוח מסתכל על זה, מה הוא מקבל מכל השינוי הזה של בנקאות פתוחה? נושא הבנקאות הפתוחה אמורה רק להטיב עם הלקוח. הבנקאות הפתוחה תאפשר ללקוח יכולת הרבה יותר גדולה לבחור ולצרוך את השירותים הפיננסיים שלו בצורה הרבה יותר נגישה. אני מניחה שהרבה מאוד שחקנים ייכנסו לשוק בעקבות הבנקאות הפתוחה, וכמובן שברגע שמונעת תחרות בשוק, אז הלקוח בסופו של יום מקבל שירות שהוא הרבה יותר טוב, מגוון יותר, ועם הצעות ערך שהן הרבה יותר טובות ומגוונות. אנחנו רואים בבנקאות הפתוחה הזדמנות גדולה להמשיך לשתף פעולה עם חברות פינטק מתוך מטרה להנגיש ללקוח את השירותים הדיגיטליים הטובים ביותר שהוא יכול לקבל. אז זה מוביל אותי לשאלה האחרונה, זה בעולם הפינטק. פינטק, שאלה קצרה, כפיתוח עצמי פנימי או שותופי פעולה? אין שאלה בכלל. פינטק זה שיתוף פעולה. אנחנו נמשיך לייצר פיתוחים עצמאיים בבנק, אבל אנחנו רואים בחברות הפינטק בסיס מאוד מאוד גדול להרחבת השירותים של הבנק. שורה טובה לחברות פינטק. לגמרי. אנחנו לא רק מדברים פינטק, אנחנו עושים פינטק. אנחנו מבצעים המון שיתופי פעולה עם חברות פינטק ומאמצים טכנולוגיות חדשות כל העת בתוך המוצרים של הבנק. אביבית, תודה רבה. תודה. אני רוצה לעבור לשיח בארבע עיניים עם ארז סופר, שותף מנהל ב-BDO. ודלית רביב, חברת הנהלה וראש חטיבה הקמעונאית בבנק הפועלים. תודה לוידת ואביבית על השיח המעניין. הצטרפה אלינו דלית רביב, חברת הנהלה וראש החטיבה הקמעונאית בבנק הפועלים. תודה דלית שאת מצטרפת אלינו לכנס. תודה. אנחנו עורכים השנה את הכנס בתקופה שבה המשק נמצא במשבר כלכלי. משבר שפקד גם את המשק הישראלי וגם את העולם בהפתעה. להערכתי, את השלכות המשבר עדיין לא ניתן לראות, מאחר ואנחנו נמצאים בתקופה שבה מענקי מדינה, כל הנושא של החלטים, דחיות השלומים, כל אלה משבשים את התמונה הכלכלית האמיתית. אני מצר על כך שאני לא רואה כרגע תוכנית ממשלתית סדורה ליציאה מהמשבר, ואני מקווה שמישהו עובד על תוכנית כאמור. אנו מציינים היום את יום האישה, ואני רוצה לשים בצד את הנושאים הכלכליים, ולשאול אותך דלית, היום את למעשה מנהלת תחתייך אלפי עובדים, ראש החטיבה קמעונאית בבנק הכי גדול בישראל, והייתי רוצה לשמוע ממך את סיפור החיים שלך. טוב, אז אני אחגוג 30 שנה בבנק בשנה הבאה. והתחלת לעבוד בגיל 5? בערך, כן. אצלנו מתחילים לעבוד בגן. עשיתי באמת הכל מאוד מהר. מה שלא עושים היום, אני רואה את החבר'ה הצעירים, הם לא ממהרים כמו שאני מיירתי. התחלתי ללמוד כלכלה באוניברסיטת בן גוריון כשהייתי בחופשת שחרור. בעצם בגיל 22 כבר גמרתי תואר ראשון והתחלתי לחפש עבודה. האמת שרציתי לעשות תואר שני בחול, היה לי איזו מחשבה לנסוע לארצות הברית ולעשות MBA בחול, ואמרתי ככה, ניכנס לבנק בינתיים, שיהיה לי איזו עבודה זמנית. והנה 30 שנה אחרי. 30 שנה זמני. בדיוק, אני פה. את התואר השני כבר עשיתי בתל אביב, באוניברסיטת תל אביב, תוך כדי זה שעשיתי הכשרה לניהול, ואשראי בכיר, והכל הלך ככה מהר. אומרים אליי שהתחתנתי עם הבנק. כי התחתנתי בבנק וילדתי ילדים, ובעצם רגע, בעלך עובד בנק גם? לא, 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 לא. עד כאן. הבנק לא נכנס לתוך ביתנו, למרות שלפעמים אני חוטה ועונה למיילים ועושה, כן, עובדת גם בבית, אבל בבית אני בבית ובעבודה אני בעבודה ויש הפרדה מלאה. אז התחלתי בהכשרה לניהול, כל חיי הייתי בעצם, למעט השנה וחצי האחרונות הייתי בחטיבה העסקית, עשיתי הרבה מאוד תפקידים, בעיקר ליוויתי לקוחות עסקיים גדולים בהרבה מאוד עסקאות אשראי.
הייתי ככה באיזה אפיזודה קלה בפלטינום, ניהלתי את הפרייבט בנקינג של בנק הפועלים, ולפני כשנה וחצי, כשדוב קוטלר התמנה להיות מנכ״ל בנק הפועלים, האמת, הוא הלך נגד כל הסיכויים והחליט למנות אותי לנהל את החטיבה הקמעונאית. ללא רקע בסניפים ולא הייתי מנהלת אזור ולא צמחתי בחטיבה הקמעונאית. ואני חושבת שזה הביא רוח חדשה לחטיבה, הביא הרבה מאוד מהידע ומהניסיון שלי בחטיבה העסקית, ובינתיים, so far so good. אפשר לחפור טיפה? בשמחה. בכל התקופה הזאת, באמת, הסיפור הוא סיפור מרתק. האם חווית אתגרים מיוחדים כתוצאה מיותך אישה? תראה, אני... ואני אשמח לשמוע איזה סיפור פיקנטי. כן. אני אגיד ככה, אני לא ראיתי אף פעם איזשהו משהו שעצר אותי בגלל שאני אישה. בוא נגיד ככה. אני לא חושבת שהיה זה תפקיד שרציתי, והרגשתי שבגלל היותי אישה לא קיבלתי אותו. צריך להבין שאני חיה בעולם ש-70% מהעובדים והעובדות הם בעצם עובדות. זאת אומרת, יש 70% מהעובדים בבנק הפועלים זה נשים, ולכן הסביבה היא סביבה נשית. אבל כשמסתכלים בחלק היותר עליון, בתפקידים היותר בכירים, אז יש פחות נשים. דרך אגב, אני הרבה פעמים אומרת שזה גם נובע מהיותנו נשים, כי בסוף אנחנו גם אימהות, ואנחנו גם נשות משפחה, והרבה פעמים הדילמה היא הרבה יותר קשה לאישה שרוצה להתקדם, איך היא משלבת את העובדה שהיא בכל אופן, כשהילד חולה בבוקר, היא מרגישה צורך להיות איתו בבית ולא לצאת לעבודה, איך היא הולכת איתו לרופא, ואיך היא רצה לאספת הורים, וגם דואגת שהוא מוכן למבחנים. הרבה דברים שהרבה מאוד גברים, זה לא בטוח שזה ה-first priority שלהם. אני מסכים איתך. אז אני חושבת שזה באמת עניין של בחירה. אני המון שנים דנה בסוגיה הזאת, גם עם עובדות שלי שאני רוצה שהן יתקדמו והן מתלבטות. ואני דוגלת בזה שזה לא הכמות אלא האיכות. ואני לא חושבת שפספסתי שום דבר בחיי הילדים שלי, למרות שהייתי הרבה מאוד שעות בעבודה. תמיד הייתי מעורבת במה קורה לילדים שלי, ותמיד ידעתי איזה מבחן יש, ותמיד הייתי בכל אספות הורים, ודרך אגב, גם אני רצתי עם הילדים לרופא, אני חושבת שבעלי מעולם ראה את הרופאים של הילדים שלנו. אני דוגלת בזה שככל שאתה מאמיס על עצמך יותר, אתה מספיק יותר. אני אספר לך קוריוז קטן, זה באמת ככה קוריוז, שניהלתי את מרכז עסקים השרון, היו 30 עובדים, מתוכם 27 נשים ושלושה גברים. והיה דיון שלם על השירותים. שירותים היו מחוץ לבניין, מחוץ למשרד, היה בחוץ שירותי נשים, שירותי גברים. וכל אחד מהצדדים היו שלושה תאים. ואנחנו כל מה צחקנו על הגברים, שלגברים אפשר לכתוב לכל אחד את השם שלו על התא עם חלוק. ואנחנו, 20 ומשהו נשים, צריכות להתחלק בשלושה תאים. אז זה היה ככה קוריוז על הנשים. אני מאוד מאמינה שאישה יכולה להגיע הכי רחוק שאפשר. דרך אגב, אני אשמח מאוד שבמדינת ישראל תהיה ראש ממשלה אישה. הייתה? הייתה, ובשנים האחרונות זה קצת התרחק. וראינו בתקופת משבר הקורונה, יפה מאוד שנשים שניהלו את המשבר בכל מיני מדינות, עשו את זה יפה מאוד, אז אולי מישהו ייקח את זה הלאה. נעבור למספר נושאים כלכליים ברשותך. הייתי רוצה לדבר על שוק המשכנתאות. וראינו באמת, סיכמו את נתוני 2020, וראינו שהייתה שנת C בשוק המשכנתאות, וזה כאילו קצת מוזר בשנה כזאת, שאנחנו נמצאים בתוך משבר כלכלי, משכנתאות צומחות, ובאמת מדברים כל הזמן על הבועה, שגם לפני הקורונה עוד דיברו על בועה. שאלה אם אנחנו באמת פוסעים לתוך בועה בעולם המשכנתאות. תראה, העולם הזה של שוק הנדלן הוא עולם שאני מכירה אותו גם מהחטיבה העסקית. ליוויתי הרבה מאוד פרויקטים בתחום הנדלן בתקופה שניהלתי את האגף המסחרי. ושנים מדברים על השאלה הזאת, מה יקרה עם השוק הזה, האם המחירים ירדו, האם ימשיכו לעלות,
מה בעצם קורה בשוק הזה. בסך הכל צריך להבין שבשוק הזה יש כל הזמן יותר ביקוש מהיצע. כבר הרבה מאוד זמן, הרבה מאוד זמן, יש יותר אנשים שמבקשים לקנות דירות מאשר דירות שנבנות. ולכן המחירים ממשיכים לעלות והשוק הזה הולך וגועש ורותח. גם בשנים שניסו לעצור קצת את המשקיעים והעלו את המיסים, השנה הורידו, דרך אגב, כן, אז נכון. זה קצת שחרר את זה חזרה. לא הצליחו באמת, מה שנקרא, לקרר את השוק הזה. ואם השוק הזה הולך גם המשכנתאות, וצריך להבין שקורים פה שני דברים. אחד, הריבית מאוד מאוד נמוכה, אז יחסית נוח לקחת משכנתא. שתיים, הריבית מאוד מאוד נמוכה, אז אתה גם לא מקבל תשואה על הכסף שהוא חסר סיכון. ולכן אנשים ממשיכים לקנות דירות. גם הצורך בזוגות שמתחתנים וקונים דירות, דרך אגב, גם מתגרשים. ככל שמתגרשים יותר, צריך יותר דירות, פתאום צריך שתי דירות. וגם דירות להשקעה. בכל אופן יש עדיין איזושהי תפיסה שדירה זה השקעה טובה. גם אם התשואה של ההכנסה מסחירות היא נמוכה, העליית ערך היא מאוד משמעותית, ולכן התחום הזה הוא מאוד חם, ואנחנו רואים אותו, למרות שאנחנו נמצאים במשבר, ולכאורה במשבר אנשים מתכווצים ומקטינים הוצאות, רכישת הדירות לא עצרה, ואפילו לדעתי הגיעה לשיא ב-2020 שלא היה כדוגמתו, נכון. ואם זה גם המשכנתאות. ואנחנו בסך הכל מוצאים את התחום הזה כתחום מאוד מעניין. בעבר התחום הזה היה פחות מעניין את הבנקים, זה היה תחום לא הכי רווחי. בשנים האחרונות זה הפך להיות גם תחום יותר רווחי ועם סיכון הרבה יותר נמוך, זאת אומרת סך הכל הדיפולטס הם לא גבוהים. ולכן אנחנו רצים קדימה עם התחום ורוצים להגדיל מאוד את חלקנו. אנחנו היום אחרי בנק מזרחי עם נתח שוק השני בגודלו, ואנחנו מאוד היינו שמחים להגיע, לא יודעת אם נגיע עד מזרחי, אבל לכיוון ההוא. רציתי לדבר קצת על העסקים הקטנים. באמת, והעסקים הקטנים, ואנחנו רואים גם בטלוויזיה ורואים, קוראים גם בעיתונים על המצוקה הקשה של אותם עסקים קטנים. ובאמת, השאלה שאני שואל את עצמי, זאת אומרת, מאחר ואת יושבת היום בראש החטיבה הקמעונאית, והעסקים הקטנים נמצאים אצלכם, ובטוח שאת מורה יותר מאיתנו במה שקורה שם, האם את באמת חושבת שהעסקים הקטנים יצליחו להתגבר על השנה העבודה הזאת ולעבור את המשבר? תראה, באופן מפתיע, אנחנו, ובתקשורת שומעים הרבה מאוד רעשים, אבל צריך, בסוף אנחנו חיים את היום-יום, אנחנו רואים את העסקים עוברים, צולחים את המשבר הזה לגמרי לא רע. אתה לא רואה פשיטות רגל, אתה לא רואה בקשות לכינוסים ופירוקים בבתי משפט, אתה, בסך הכל, גם בעולם הזה, זה לא שנה שונה מהשנים הרגולות, למרות שהיית מצפה לראות הרבה יותר עסקים נכנסים לקשיים. אז חלק מהדברים כבר דיברת עליהם בהתחלה, יש פה ככה קצת מיסוך. השן, אני אומרת, שנובע מזה שעסקים קיבלו מענקים מהמדינה, ההלוואה בערבות מדינה מאוד מאוד עזרה. יחסית, רק אצלנו בבנק, אני יכולה להגיד לך ש4.5 מיליארד שקל נתנו הלוואות בערבות מדינה. שעוד לא התחילו לשלם עליהם, לא את הקרן ולא את הריבית. זאת אומרת, בינתיים גם סוג של מענק, נכון שתכף יתחילו לשלם את זה, אבל בינתיים העסקים קיבלו הזרקה מאוד גדולה של חמצן בדמות אשראי ומענקים. אני חושבת שהעסקים ניצלו את השנה הזאת כדי לעשות סוג של ריסטארט. הרבה מאוד עסקים עצרו, ולמדו מהתקופה הזאת עם איפה הם רוצים להיות, מה הם רוצים לעשות ומה הם לא רוצים לעשות. העולם של הדיגיטל מאוד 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 התפתח. בעסקים שלא חשבו שהם בחיים ימכרו אונליין, היום מחבקים את האונליין בצורה נפלאה ולמדו איך הם גם לוגיסטית וגם טכנולוגית, איך הם מגיעים ללקוח בלי שהלקוח יגיע אליהם, וזה איתנו להישאר, גם אנחנו. דרך אגב, אני כל דקה מגיע לשליח הביתה, אני לא יודע אפילו מה הם מביא. בדיוק, גם אצלי. גם אצלי, החבר'ה הצעירים, לדעתי, יהיה מאוד קשה להחזיר אותם לחנויות. אני יכולה להגיד לך שאנחנו בשקט בשקט ניצלנו את זה יפה מאוד, גם להעצים דיגיטלית הרבה מאוד לקוחות שלא היו דיגיטלית, גם
להביא את הלקוחות בצורה מסודרת הרבה יותר לסניפים. היום 80% מהלקוחות שלנו מגיעים כשהם קובעים מראש פגישה. אם היית שואל אותי בינואר שעבר אם אני אצליח להגיע למצב הזה, הייתי אומרת לך, תן לי לגמור את 2020 עם 30% מגיעים בפגישה מסודרת מראש, אבל זה אני חושבת החלקים הטובים של הקורונה. ואני חושבת שבכלל, לא רק בעסקים, גם עסקים וגם אנשים פרטיים למדו קצת על ההוצאות שלהם. אני חושבת שאנחנו היינו באיזושהי נקודה, אני אומרת שהקורונה יכולה להיות איזה סוג של תיקון. היינו בנקודה שהצריכה הפרטית הייתה בצורה, מה שקרה, השתוללה כבר לרמות שלא ידענו עד לאן זה יגיע, וזה קצת ככה הוריד את כולנו לקרקע, גם לאנשים הפרטיים וגם לעסקים. זאת אומרת, כל עסק היום מסתכל על ההוצאות שכר דירה שלו, על ההוצאות כוח אדם שלו, עושה חשבון אם הוא צריך את הבן אדם הזה או לא צריך את הבן אדם הזה, אולי אפשר לעשות את זה בצורה ממוחשבת. ואני חושבת שבסך הכל מה שיקרה בסופו של דבר, שיהיו עסקים הרבה יותר יעילים. יהיו הרבה עסקים אני יכול להיות שאפילו גם יהיו הרבה הרבה יותר רווחיים. זאת אומרת שאנחנו נצא מהמשבר הזה והצריכה תחזור להיות רגילה. אנחנו נראה, אולי אני אופטימית, אבל אני חושבת שאנחנו נראה רווחיות יותר גבוהה, ואני חושבת שזה רק יעשה טוב. ויהיו כמה עסקים, יש תחומים שהם תחומים שנפגעו מאוד, תחום המסעדנות הוא תחום שלא כל המסעדות יחזרו. כל העולם של התרבות הוא עולם שנפגע מאוד מאוד קשה, זאת אומרת חלק יחזור, אבל יש אנשים שחטפו מכות מאוד קשות, חברות הפקה, כל מה שלא שרדו. וגם אני חושבת שאם מסתכלים על תחום מה שנקרא הפנאי, המלונאות, האירועים, יכול להיות שזה יהיה קצת שונה, כי בסוף אנחנו צריכים לזכור, ואני מאוד מאמינה שאנחנו לא נחזור למה שהיה קודם. זאת אומרת, לא יהיה כאן, לא נראה הופעות של 30,000 איש בפארק הירקון, זה ייקח עוד המון המון זמן. ולכן מי שלא ידע להתאים את עצמו לא יוכל להתקיים. גם המסעדות שהם ייפתחו היום, ביום ראשון הן אמורות להיפתח, זה עדיין לא מודל רווחי כנראה, וזה לא יוכל להמשיך לאורך זמן. זאת אומרת, הם יצטרכו להמציא את עצמם מחדש כדי למצוא את המודל העסקי הרווחי שלהם. אחרת זה, מהמענקים יצטרכו לגמול אותם, זה כמו מכונת הנשמה, מתי שהוא צריך להפסיק. אז זה פחות או יותר הדברים, אבל אני חושבת שאנחנו באמת, אני מסתכלת על זה ואומרת שיש פה עסקים מאוד, יש פה אנשי עסקים מאוד אחראים, טובים ואחראים, גם היו פחות ממונפים ממה שבעולם, ולכן אני חושבת שחטפו פחות מכות, וגם ידעו, ככה הראש היהודי שלנו ידע להתעשת מהר מאוד ולמצוא את הדרך לעשות את הדברים אחרת ולהתאים את עצמם למצב הקיים. שאלה אחרונה, כשאני מסתכל על מערכת הבנקאות באמת, ומערכת הבנקאות קצת חריגה לעומת המגזרים האחרים. ראינו מערכת הבנקאות בתקופות מסוימות יותר מנכליות של הבנקים הגדולים מאשר מנכלים. איך את מסבירה את זה? מה יש במערכת הבנקאות שלא קיים במגזרים אחרים? סלחו לי קצת הגברים, אבל אני חושבת שבנקאות זה מקצוע שיותר מתאים לנשים, באמת. אני לא חושבת שלא סתם נשים ככה עלו במעלה והגיעו עד למצב שבאמת היו יותר מנכליות מאשר מנכלים באיזושהי נקודה. נכון שעכשיו חזרנו קצת אחורה, אבל אם אני מסתכלת על הפרופיל של המנכליות ואני רואה כמה מהן אני מכירה גם ככה מקרוב, אז אני חושבת שאתה צריך בכלל, בעסקים, אבל בעיקר בעסקי הבנקאות, אתה צריך הרבה אינטליגנציה, אבל אתה צריך גם הרבה EQ. זאת אומרת, יש פה הרבה עניין של... אתה אומרת שגברים הם לא אינטליגנטים? לא, הם אינטליגנטים, okay. אבל לפעמים האגו עובד שעות נוספות. ופה ההבדל הגדול. בכלל בעולם העסקים, ובפרט בעולם הבנקאות, אני חושבת שבאמת היכולת מצד אחד לעשות עסקים ומצד אחד לנהל את הסיכון, לנהל את הריליישן עם הלקוח, זה משהו שאני לא אומרת שאין לגברים, יש כמה גברים שנכנו בזה, אבל לאישה יש הרבה פעמים את השילוב הזה, שהוא מבחינתי שילוב מנצח, וזה
העובדה הזאת שבאמת ראינו כמה וכמה נשים עם התכונות האלה שהגיעו עד לצמרת הבנקאות, ואני חושבת שזה יכול לעבוד גם בשטחים אחרים, אם תשאל אותי, ואני הייתי שמחה לראות כמה שיותר מנכ"ליות. דלית, תודה רבה לך על שהצטרפת לכנס שלנו. היה שיח מאוד מאוד מעניין. ואני מחזיר את השידור לוידאד. תודה רבה לארז סופר ודלית רביב על שיח מאוד מרתק. אנחנו עוברים לפאנל בנושא ESG. ומה זה בעצם ESG? זה אחד הנושאים החמים בענף ותחום היום. זאת לא עוד סיסמה במגזר העסקי, אלא ערך להתנהלות אחראית. ה-E מסמל את ה-environment, נושא של סביבה, ידידות לסביבה, פליטת גזי חממה, אפילו ניהול צריכת המים. ה-social מייצג את החברה, שוויון חברתי, גיוון תעסוקתי ובטיחות העובדים. וה-G מסמל את ה-governance, בעצם זה נושא שמוכר לנו, נושא של ממשל תאגידי. נמצאות כאן איתנו לדיון בנושא ESG, ענת לוין, מנכ"לית בלקרוק ישראל, רעות קסלר, ממונה על תחום ESG ברשות לניירות ערך, אלי אלקלעי, יושבת ראש IBI קרנות נאמנות, וסמנכ"לית פיתוח עסקי ב-IBI בית השקעות, וגת מגידו, סמנכ"לית השקעות ראשית בפסגות גמל ופנסיה. אני רוצה להתחיל עם אלה. בעצם אחד הנושאים המעניינים בנושא ESG, אירוע הקורונה שפקד את העולם בעצם יצר אתגר כלכלי חברתי. ואני רוצה לדון בנושא אחריות המגזר העסקי כאחריות חברתית כלכלית לעומת רגולציה בנושא. האם יש ערכים מתנגדים או מתנגשים בין אחריות חברתית למה שמגזר עסקי יודע לעשות הכי טוב, שזה ה-bottom line, הרווח הכלכלי? אני חושבת שיש לנו מזל. אנחנו חיות בתקופה שבה שני הערכים האלה, גם הצורך של חברות בקיימות ולכן הצורך שלהם להרוויח, בשביל שהם יוכלו להמשיך להתקיים, וגם הצורך החברתי לא להתעלם בצרכים של החברה והסביבה שסביבם, שני הדברים האלה פועלים ביחד לאותו כיוון. ואפשר להוסיף לזה גם את המציאות הלא פשוטה, ובהחלט מאתגרת, שיש לא מעט חברות סביבנו שהן יותר גדולות ממדינות. גם מבחינת מספר הלקוחות שלהם, יש חברות עם מיליארדי לקוחות, ודאי מאות מיליונים, וגם מבחינת כמות המשאבים שיש להם. יש יותר מחברה אחת שעם הכסף בקופה יכולה לממן את כל התקציב של מדינת ישראל יותר משנה אחת. אז המציאות הזאת, הניהול, הסטנדרטים שבהן חברות עסקיות עובדות, לצד המציאות שבה עצם ההתייחסות ל-ESG תומכת בקיימות של החברות, תומכת בפיתוח הסביבה העסקית שלהם, תומכת בהצלחה שלהם, שני הדברים האלה פועלים ביחד. אני אתן שתי דוגמאות ממש קצרות. אחת זה שהמעבר לאנרגיה מתחדשת, או בכלל חיסכון באנרגיה. זאת אומרת, ההתייחסות לסביבה, המעבר במלונות ומשרדים לשימוש בנורות לדים מצד אחד, או לשים פאנלים סולאריים אפילו על תחנות דלק, שלא לומר סופרמרקטים ומשרדים אחרים, אנחנו מושבניקים. כל הרפתות סביבנו יש פאנלים סולאריים שמורידות את חשבון החשמל של החברות האלה. אז בהיבט של סביבה אפשר לראות איך שני הדברים האלה מתחברים. זאת אומרת, גם החיסכון, ההתייעלות של החברה, של הקורפרט, והשיפור ב-P&L שלה, וגם התרומה שלה לסביבה. אפשר לקחת את זה גם למקום של כוח אדם, בטח בתוך הקורונה. זאת אומרת, חברות שניצלו את המציאות שמדינות תומכות בחל"ת, פשוט להעביר את תשלום המשכורות במקום שהחברה תשלם למדינה. ברגע שהשווקים התאוששו קצת, היה להם מאוד קשה להחזיר את כוח העבודה או לשמר את כוח העבודה האיכותי שהיה להם ביציאה מהקורונה. אז זה גם דוגמה שחברות שגילו אחריות לסושל, לעובדים ולעובדות שלהם, כנראה מצבן אחרי הקורונה יהיה הרבה יותר טוב מחברות שניצלו את החל"ת לחסוך קצת כסף בטווח הקצר. מסר מאוד חשוב.
ואם כבר אנחנו מדברים על יישום וולונטרי מול רגולציה בנושא, אני שמחה באמת שרעות פה איתנו, בתור נציגת רגולטור, ואני רוצה לשאול, כיצד, איך נראה בעיניכם אימוץ מלא ואפקטיבי של ESG בחברות במשק? אז קודם כל, אני רוצה להתייחס לצורך בדיווחים בנושא ESG, ובאופן כללי להתנהלות שהיא מותאמת לעקרונות האלו. יש תפיסה, ואלה ככה הציגה את הדברים, שהעיסוק בעולם של ESG מגיע ממקום של פילנטרופיה. שזה בעצם לעשות טוב לסביבה, לחברה ותו לא, לשם עשיית טוב. יכול להיות שקיימות חברות וקיימים ארגונים שאכן זה המקום שממנו הם מגיעים לדבר הזה, אבל זו בוודאי לא הסיבה שבגללה רשות ניירות ערך התחילה לעסוק בנושא. סיכונים שהם תחת הנושא של ESG הם בבחינה של סיכונים פיננסיים לכל דבר ועניין, וחברה נדרשת לנהל אותם, וככל שהם מהותיים לעסקים שלה, אז כמובן גם לתת לכך גילוי. התפקיד של רשות ניירות ערך הוא שמירה על עניינו של ציבור המשקיעים. שמירה כזו כוללת מספר רב של אלמנטים, כשאחד מהם הוא לוודא שהחברות הציבוריות מספקות לציבור את כל המידע שנדרש לצורך קבלת החלטת השקעה. עם ההתעוררות של הנושא של ESG בעולם, אנחנו ברשות התחלנו ללמוד ולבחון את הנושא, כשכחלק מהתהליך קיימנו סבב פגישות עם לא מעט גורמים בשוק ההון הישראלי, וגם קיימנו שולחנות עגולים עם משתתפים, עם שחקנים בינלאומיים מאוד משמעותיים. את הדבר הזה עשינו בעצם כדי להבין מה צריכה להיות הדרישה בישראל ביחס לקבלת מידע כזה. לצד זה, במקביל, למדנו את סימני השאלה שקיימים, וצריך להגיד את זה סביב שאלת הקשר שבין ניהול על בסיס קריטריונים של ESG לתשואה. אני רגע אתן את המסגרת המשפטית שבתוכה הדבר הזה יושב. יש את סעיף 11 לחוק החברות, שבעצם קובע שהמטרה של חברה היא להשיא ערך לבעלי המניות שלה, ויש את חוק ניירות ערך, שמקנה לנו את הסמכות לדרוש מחברות לתת כל פרט מידע שנחשב כחשוב למשקיע סביר. ברמה המחקרית, אין תשובה חד משמעית לשאלה של ניהול על בסיס קריטריונים של ESG לתשואה, יש לא מעט מחקרים שנעשו ונותנים מסקנות לכאן ולכאן. בשנת 2016 נעשה איזשהו מחקר כולל שלקח את כל התוצאות של המחקרים שהיו קיימים נכון לאותו מועד, והתוצאה שם הייתה שכ-60% מהמחקרים הצביעו על מתאם חיובי, 10% מהמחקרים הצביעו על מתאם שלילי, והיתר היו ניטרלים. לאחרונה בישראל קיימת התעוררות של המשקיעים המוסדיים, וכשאני אומרת לאחרונה, אז אני כמובן מדברת על התמונה הכוללת ולא על משקיע ספציפי כזה או אחר. וזה גם המקום להזכיר טיוטת חוזר של רשות שוק ההון שפורסמה ממש לאחרונה, שמנחה את הגופים המוסדיים לשלב אלמנטים של ESG במדיניות ההשקעה שלהם, לתת לזה ביטוי פומבי, וכמו כן לגייס את היכולת ואת את הידע שנדרש כדי לבחון את האלמנטים הללו בחברות המושקעות. אנחנו מבחינתנו בשלב הזה מתכוונים להוביל את החברות לאפשר למשקיעים בארץ ובעולם את מלוא המידע הרלוונטי לכל חברה בתחומים של ESG. אלמנט נוסף זה אלמנט של האובייקטיביות של המידע שניתן. אנחנו רוצים שהמידע יהיה כמה שיותר אובייקטיבי. צריך לזכור שאנחנו לא מדברים על ציונים של ESG, אנחנו מדברים על חומר הגלם שיונח בפני המשקיעים. תחת הסטנדרטים הללו, בעצם אנחנו רוצים ליצור מצב של השוואתיות שתתאפשר בין החברות השונות בהתאם לקריטריונים של ESG. רציתי להוסיף למה שאמרת, רעות, שצריך לזכור שהדיווח הוא לא טריוויאלי, הדיווח הוא הרבה עבודה, והוא גם לא בהכרח זול, בייחוד אם אתם רוצים שהוא יהיה מבוקר, אז צריך גם גופי ביקורת חיצוניים. אז רק בשביל לסבר את האוזן רגע, מה זה הדיווח הזה? זה לא פשוט משהו שאומר האם החברה אתית או לא, זה לא פשוט לבדוק אם יש כנגדה כתבי אישום על שפיכת שפכים לים או תקלה אחרת במתקני הייצוא. הסוגיה היא באמת איזה תהליכים החברה מאמצת על מנת לוודא שהיא לא פוגעת בסביבה, על מנת לוודא שהיא מפחיתה פליטות של גזי חממה, על מנת לוודא שהקוד האתי שלה הוא אכן לא רק מופיע באתר אינטרנט שלה, אלא שהוא עבר דיווח ואישור של הדירקטוריון, שיש מישהי או מישהו בחברה שאחראים על היישום שלו, שעובדים ועובדות קוראים אותו וחותמים עליו, רצוי יותר מפעם אחת בקריירה שלהם, שהוא מתעדכן.
כשיש תקלות אתיות, אז שיש מישהו שמסתכל על זה ומעדכן אותו. אם יש את התהליכים האלה, חברה מקבלת ציון יותר גבוה, ואם אין את התהליכים האלה, אז היא מקבלת ציון יותר נמוך, על אף שיש לה קוד אתי, או על אף שהיא לא חטפה כתב אישום כנגד שפחים בנחל אשלים. זה נורא מעניין מה שאת אומרת, כי אנחנו מדברים פה גם, חוץ מהגילוי, גם על היישום, היישום האפקטיבי. ואני רוצה לפנות אלייך, גת, גם כמייצגת של המשקיעים בפן הזה. איך אתם רואים יישום אפקטיבי של ה-ESG? אז באמת פסגות לקח על עצמו כבית השקעות גדול בישראל, להוביל את הגישה הזו. ואני חושבת על, על השנים שהתחלנו בכלל להתעסק בזה, ב-2013 השקנו אמנה של מעורבות מוסדית, שזה רק הרגל של הג'י, שהיום היא נראית לכולם הדבר הכי טריוויאלי בעולם, ובאמת הרבה מאוד גופים מיישמים את זה בצורה דומה. ב-2019, אחרי שכבר כמה שנים שבנינו, איך באמת התמנו בתוך התהליכים, אנליזות שמתייחסות לממשל תאגידי, ועברנו בעצם לדבר על השקעות אחראיות, ואגב, אנחנו את השיטות האלה ואת הגישות האלה, תמיד אמרנו שאיבנו אותם מהעולם, עקבנו אחרי קרנות פנסיה אירופאיות גדולות ואמריקאיות, כדי באמת לראות איזה גילוי הם נותנות באתרים, מה האג'נדה, איך הם מטפלים בכל מיני סוגים של אירועים, והבאנו את זה לישראל, ואז באמת ב-2019 השקנו את אמנת פסגות בתחום ההשקעות האחראיות, ואם יש משהו, קורונה, לא קורונה, לא, כל אחד יכול להסביר בדיעבד, אבל ב-2019 הציניות שהייתה סביב המהלך הזה הייתה כל כך גדולה, שאני חושבת שהיה לנו קשה למצוא מי יכתוב על זה. ועכשיו זה פתאום נהיה משהו שהוא נורא פופולרי, ונורא כולם רוצים להצליח לשים רגל בתוך הטרנד הזה של ה-ESG. עכשיו אני יכולה להגיד שיישום מלא, זה לא משהו שאתה קם בבוקר ומחליט, אני עכשיו עושה ESG, ופוף, נהיה לך ESG בבית השקעות. זה תהליך, זה מין כמו מפל כזה של זרימה של מידע ושל חינוך למנהלי השקעות, לאנליסטים, שיהיה לכולם ברור, עם הציניות הזו, בתחילת הדרך, היו הרבה מנהלי השקעות שמבחינתם זה עוד צטלה בסוף של האנליזה, ולא באמת מתייחסים לזה, וזה לא היה ממש צריך לעבור תהליך, ושהמנהלים יהיו רתומים לזה, כי כשאתה בתור מנהל השקעות ראשי לוקח את הדברים האלה בחשבון, אתה בסוף מדביק את המנהלי השקעות שלך. ובאמת מה שקרה ב-2020 נתן לזה רוח גבית מאוד גדולה. אז אם את שואלת איך נראה מודל מלא, ואני משוכנעת שגם לנו יש דרך ארוכה מאוד עוד לעשות, אבל אני כן יכולה להגיד בגאווה שאנחנו היום, בכל האנליזות שלנו, יש התייחסות, וזה ממש, כמו שראות אמרה, ניהול סיכונים. זה מבחינתי הבונוס זה הצדק והערכים. אם אני יודעת דרך העבודה שלי לעשות גם טוב לעולם, זה בונוס מופלא. אבל זה קודם כל ניהול סיכונים של ESG. וברגע שהם מבינים את זה, אז הציניות פשוט יוצאת מהחדר, כי מי שלא מיישם את זה מבין שהוא במובן מסוים מתרשל בניהול הסיכון. וזה בדיוק הדרך שבה צריך להסתכל על זה בעיניים. מנהל השקעות כל הזמן מנהל את הסיכון, ולכן הוא צריך לשים לב לזה באנליזה. אז זה קורה אצלנו בשכיר, בלא שכיר, אם זה קרנות השקעה, אם זה קרנות נאמנות. ואגב, בגלל שהעולם בחלק מקומות הרבה יותר מתקדם, אז זה מאוד עזר למוסדים בישראל בעצם לקבל את זה בכפית. כי כשמגיע מנהל קרן מחול, אין היום מנהל קרן, כבר לדעתי לפחות 3 שנים, שלא מגיע עם סליידים במצגת שלו, על איך הוא מטפל במדיניות ESG שלו. ולכן אני חושבת שזה חלק מהאינטגרציה. הדבר הנוסף זה המון המון עבודה מאחורי הקלעים, שהיא לא קשורה רק להחלטת השקעה כזו או אחרת, או אם כן רוצים לעשות רשימה שחורה או לא רוצים לעשות רשימה שחורה, זה אקטיביות באספות כלליות, זה השפעה על הרכב הדירקטוריון, זה לשלוח מכתבים כשאנחנו רואים איזושהי התנהלות בתוך חברה שהיא לא נכונה, זה להזמין פגישה עם ועדת הביקורת או עם הדחצים, זה פעולות שהרבה פעמים לא יודעים בכלל שאנחנו עושים, אבל אנחנו עושים אותם. עשית מהלך מאוד יפה השנה. נכון, אפשר באמת לדבר עליו, אנחנו בעצם השנה עשינו עוד צעד, נגענו בג'י, וב-2020 לכולם התחבר ה-E, וכולם היה ברור אנרגיה ירוקה, וזה כבר באמת נהיה קונצנזוס, אבל איכשהו ה-S, שזה הסושי על החברה, הוא באמת איזשהו אירוע קצת יותר מאתגר, כי קשה לקמת אותו, ואז מתחילים להיכנס לכל מיני דיונים, אם לא להוציא עובדים לחלט,
זה הדבר הנכון. איך אתה יודע לשים על, על המוזניים את הערך שתקבל מעובדים שיהיו מלאי הערכה על זה שלא שלחת אותם לחלט, ונתת להם את הוודאות, גם בתקופת הקורונה, גם כשהם היו עם הילדים שלהם, וכמה הם יחזירו לך ביום שאחרי, לעומת לחסוך עלויות שכר, שהם בהרבה מאוד חברות רכיב מאוד מאוד גדול בהוצאות התפעוליות. אז יש המון המון שאלות סביב הדבר הזה. אז מה שאנחנו עשינו, במקומות שאנחנו יכולים להשפיע, אנחנו בעצם השקנו מדיניות, בתוך מדיניות האספות הכלליות שלנו, מדיניות מאוד נחרצת, שבסופו של דבר, תוך 3 שנים, דורשת מהחברות הציבוריות להגיע לשוויון מגדרי בדירקטוריונים, זאת אומרת, ייצוג נשי שווה. סתם כדי להבין את המספרים, היום 48% מהחברות בתל אביב 125, יש בהן לא יותר מ-20% נשים בדירקטוריון. אז עשינו את זה כמובן מדורג, בשנה הזו אנחנו רוצים לפחות 20, שנה הבאה זה יהיה לפחות 30, ועוד 3 שנים אנחנו נדרוש שוויון מגדרי, וזה מחייב כדי שהדברים האלה יצליחו, זה אנחנו התחלנו להסיע את העגלה, זה מחייב שעוד מוסדים יקפצו על הרכבת, זה מחייב שגם המנכ"לים והיורים בחברות הציבוריות ובעלי השליטה יבינו... מנכ"ליות ויוריות. ומנכ"ליות ויוריות. 1-0, ענת. הפעולה הזו נעשתה כי אנחנו מאמינים בזה, במלוא מובן המילה, שזה מציף ערך למשקיעים, כי רואים במחקרים שהנוכחות של נשים בדירקטוריונים משפרת את הגיוון, את הדיון בקבלת ההחלטות, כל השיח האקדמי על גיוון עמוק בדירקטוריון, עוד נקודות מבט, באמת שיהיה שיח ער ומשפר את הביצועים הפיננסיים. אני רוצה להרחיב בעצם את נושא, את האסט הסושו. כי גם המגמה בחול שאנחנו רואים, יש התמקדות, הגוורננס זה נושא שהוא כבר מוכר, הוא מיושם, הוא מאוד חזק בתודעה, והנושא של תודעה הוא מאוד חשוב. זאת המטרה של הפאנל, להעלות את המודעות ואת השיח הציבורי בנושא ESG. וה-S, איכשהו גם בתקופה כזאת של, זאת אומרת קורונה, אבל בתקופה של קורונה קרו הרבה דברים שהם קשורים לחברה, כלכלה, שזה אובדן מקומות עבודה, נושא של הכשרת עובדים, העובדים מאבדים הרלוונטיות של המיומנויות שלהם. אז גת התייחס באמת, אתם הובלתם מדיניות להשגת שוויון מגדרי בדירקטוריונים, זה נושא סופר סופר חשוב. אני אשמח אלא גם שתתייחסי לנושא ה-S, איך בעצם ארגון שהוא corporate, אנחנו מדברים על הארגונים הגדולים, יכול לקחת ולהרים את הפרמטר הזה, את המדד הזה, בהתנהלות ובניהול סיכונים שלו היומיומי. כמו שנאמר פה, זה מאוד מאתגר. ונתנו פה כמה דוגמאות, אני חושבת, לא רעות. אני חושבת שאחד הדברים באמת מאוד מרשימים שקרו, הדוגמה היא אמריקאית, היא מחברת וולמארט. ב-2008, במשבר הגדול הקודם, וולמארט גילתה שהקופאית בוולמארט לא יכולה לקנות בוולמארט, על אף שוולמארט היא הרשת הכי זולה בארצות הברית. והמציאות הזאת גרמה לחברה, בלי רגולציה, להעלות את שכר המינימום. היא פשוט שיפרה את תנאי העבודה של העובדים והעובדות שם, לא דרמטית, הם עדיין לא אנשים, אפילו לא הייתי אומרת מעמד ביניים, אבל הם כן שיפרה את מצבם הפיננסי ואת יכולתם לקנות בוולמארט. אז המשחק הזה, הדואליות הזאת, המציאות שבה חברות מאוד מאוד גדולות חייבות להרחיב את הסקופ של ההתייחסות שלהם לחברה, לחברה במובן של סושל, אני חושבת שזו דוגמה עצובה, אבל נכונה למציאות הזאת. אצלנו יש האמת מגוון די רחב של צורות שבהן חברות עושות את זה. אני אתן דוגמה מהמערכת הבנקאית שלקחה על עצמה ליווי פיננסי לאנשים, ללקוחות שלהם, ונותנים קורסים והכשרות כאלה ואחרות לאנשים לעבור בתוך הסבך של האוברדרפט, ועל אף שהבנקים מרוויחים יפה מהאוברדרפט, ממש לא רוצים להגיע למצב שאנשים פושטים את הרגל. אז איפשהו על התפר הזה הם עושים את המהלך המאוד יפה של לעזור לאנשים להגיע להתנהלות פיננסית יותר טובה להם. במקומות של בתי השקעות, אז אחד הדברים שקרו בתוך הקורונה זה
מציאות שבה הרבה מאוד אנשים בחרו לעבור למסחר עצמאי. הרשות לניירות ערך פחות אוהבת את המהלך הזה, אבל זה אירוע שיש לו הרבה יתרונות בהרבה מובנים. זאת אומרת, אנשים חוסכים כסף במעבר הזה למסחר עצמאי. הם משתתפים במסחר בבורסה, יש לקוות גם בבורסה בתל אביב, זאת אומרת, מגדילים את השכירות ואת את מה שקורה שם, ושזה כמובן טוב למשק בכללותו. ויש לנו אחריות, לגרום להם או לסייע להם לא לקחת סיכונים מיותרים. ופה זה בהחלט ויכוח היום בין בתי השקעות לרגולציה, איפה נגמר הייעוץ ועד כמה ואיך אנחנו יכולים לסייע לאנשים באמת להשתתף באופן פעיל במסחר בבורסה, בצורה שהיא יותר זולה ונגישה להם מאשר דרך המערכת הבנקאית, אבל בלי לקחת סיכונים שלא בריאים להם. ובלי לתת להם ייעוץ לא רצוי, זאת אומרת, כן, לכוון אותם לקחת סיכונים מיותרים, אלא להפך, לתת להם ליווי שימנע מהם לקחת סיכונים מיותרים. אז שום דבר לא פשוט, כמו שנאמר פה, אבל בתוך הדבר הזה, ככל שכולנו אכן חתומים על אותו קוד אתי, אני מקווה שנתנהל יותר לטובת הציבור. ויש גם את הגינות כלפי הלקוחות ככלל. אני חושבת שהרגולציה של השוק נעשית חזקה מאוד. חברות שלא מתנהלות בהגינות, בסופו של יום, הן חברות שמאבדות לקוחות, חברות שמאבדות נתח שוק, וישנן הרבה מקרים שאנחנו כולנו יכולים ככה לחשוב עליהם, ולכן ה-S הוא לא רק, הוא גם מאוד צריך לדבר עם הרגולציה של השוק. ההבנה שהדור החדש והדור לא מוכן לקבל יותר דברים שקיבלו בעבר, היא משהו שחייבת לחלחל בדירקטוריונים, חייבת לחלחל בחברות, והיא חלק מאותו דבר שדובר פה של ניהול הסיכון של החברה. ולכן ה-S הוא לא רק כלפי פנים, אלא גם כלפי כל הסטייקהולדרס. מדברים היום על קפיטליזם של כל הסטייקהולדרס. לגמרי. כל בעלי עניין לגמרי. כל בעלי עניין. כן, כן. וכמו שגעת אמרה, בעצם אנחנו נושאות את עינינו למה שקורה בחול, כי הם כמה צעדים לפנינו. וככה זה קצת מקל אולי על היישום פה. וענת, את מביאה את הניחוח של חול, מבחינתי. כן? איזה יופי. נהדר לי. ואני קראתי את הסקר של בלקרוק, מאוד מאוד מעניין, שמראה מגמות. ואני רוצה לשאול, באמת, פה בהקשר של הקורונה, האם לדעתך הקורונה פה יצאה את הדחיפה החיובית בנושא יישום ה-ESG? וזה נורא מעניין גם לדעת, איזה תעשיות, איזה אינדסטריז, הם בתודעה מאוד מאוד גבוהה ליישום, גם על סמך הסקר שלכם? יש כל כך הרבה מה לומר, זה כזה כיף לשמוע את החכמות מהצד. קודם כל, השאלה אם נתן דחיפה, לא נתן דחיפה. אתם יודעים, אני מסתכלת על המסכות, ופה אלו שמצלמים אותנו יש להם מסכות. הקורונה הורידה את המסכה מהרבה מאוד תהליכים טקטונים שהיו קיימים. בעצם היא עשתה, אנחנו כולנו הסתובבנו עם מסכות, התהליכים הטקטונים ירדו הרבה מאוד מסכות, הם קורים, הם קרו שם קודם, כמו שגת אמרה, כמו שרות, כמו שאלה. זה הנושא של ההבנה שמחלחלת, שאנחנו מדברים על ערך ולא בהכרח על ערכים, כי ערכים כל אחד עושה בכספו. יש פה, כולנו מבינים שאנחנו טרסטיז, נאמנים בצורה כזו או אחרת על כספים של אחרים, ואם זה דרך רגולציה, אם זה דרך ניהול השקעות וכדומה, גם אנחנו בבלקרוק כמובן, ולכן אנחנו שואלים מה הערך. והערך הוא ערך אגב, הוא היה די בדיבייט, כמו שרעות אמרה, אני חושבת שלפני שנתיים, ב-2018 התחילו לראות קצת יותר את ה... דווקא זה אצלנו, זה הגיע מאוד מאוד מהלקוחות, שאמרו רגע, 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 כל השינוי אקלים הזה, בעצם הסיכון הזה, הוא יהיה לו מחיר כלכלי, הוא ייצר כלכלה שלמה,
שתסתובב סביב הנושא של שינוי אקלים, כי אנחנו יודעים שרגולטורים ייצרו כנסות, אנחנו יודעים שישנן מקומות בעולם שהאקלים הזה יפגע בהם, כי יהיו שיטפונות, כי יהיו שריפות וכדומה. ואז הם פנו אלינו ואמרו, תעזרו לנו, תעזרו לנו לנתח את זה, כי זה מאוד מאוד קשה, זה הרי לא אנרגיה ירוקה רק. זה ממש לא אנרגיה ירוקה, כי זה השאלה איך אתה מנהל את ההשפעה שלך, ואיך אתה מנהל את המים שלך, ואיפה אתה נמצא. אתם יודעים שלנו בבלקרוק היום יש מפה של ארצות הברית, ועכשיו אנחנו כבר בדרך לשאר העולם, שמחלק את העולם לקוביות שטח של 25 מטר על 25 מטר, תדמייני, ואומר מה יהיה ההשפעה בצמיחה, אבטלה, אינפלציה, בגלל האקלים. עכשיו תגידו לי שזה לא ערך בניתוח של חברה שפועלת בדרום ארצות הברית. בוודאי שזה ערך. תחשבו על זה שחברות שהיום נורא נורא קר בהן בקנדה, יהיה להן פתאום יותר תיירות. זה המון ערך, שאתה מכניס את כל הערך הזה, אתה מכניס את הערך הזה באמת לניהול השקעות. והמחקר שאנחנו עשינו הוא מחקר שכלל, אני חושבת משהו כמו 26 טריליון, משהו פנטסטי, של משקיעים, והוא שאל אותם איפה אתם תהיו בעצם גם בעוד 5 שנים, מה אתם חושבים שיקרה? ואתם רואים את השינוי הטקטוני הזה, איך הוא מובע גם במחקר. כולם הצביעו על כמעט הכפלת ההשקעות שלהם בהתחשבות בנושאים של אקלים, חברה וגוורננס. גוורננס כמובן, אם אין לך גוורננס אז הרגולטור יגיע לך. אגב, אם אתה מתנהל לו בהגינות, הרגולטור יגיע אליך, באס. לעובדיך או ללקוחותיך הוא יגיע אליך. ואם אתה מזהם, אז אתה מפר את הסכם פריז, ואתה לא תוכל לקחת אשראי בבנקים מסוימים באירופה וכדומה. המעניין בסיפור הזה הוא שדווקא האקלים בעיניי הוא הקשה. כי האקלים הוא סיפור של כל העולם, ואני חושבת שמה שקרה בקורונה, חזרה לשאלתך, הקורונה לימדה אותנו שזה לא מתפרץ במקום אחד. זאת אומרת, אנחנו כזה כדור קטן, שבכדור הקטן הזה אנחנו כולנו חיים פה באיזושהי ערבות הדדית, והקורונה שיצאה במקום מסוים והדביקה את כל העולם, ושיתקה בעצם את כל העולם, הסבירה לנו שאותו דבר יקרה באקלים. ואף אחד לא יכול לשבת במקומו הקטן ולהגיד, תקשיבו, אליי זה לא נוגע, כי מעלה יש אוויר נקי. זה לא עובד. ורק אם כולם יתחברו, ורק אם כל העולם יבין את זה, אנחנו באמת נוכל לטפל במשבר הזה, וחבותיי, זה משבר ענק. אם העולם, המעלה בו תעלה ב-2%, שזה הסכם פריז, זה משבר גדול מאוד. אנחנו מנתחים אותו עכשיו לפרודותיו. ואנחנו כטרסטיז, שוב, חייבים לבוא ולשאול, בכלכלה הזאת, בעולם הזה שהולך להתפתח, אפס פליטות פחמן, רגולציה, הסכם פריז והסיכון העסקי, איך אנחנו לוקחים את פרמיית הקיימות הזאת, כשאנחנו מנתחים בחברות, בדיוק כמו שאנחנו עושים באשראי, בדיוק כמו שאנחנו עושים בנזילות, בדיוק כמו שאנחנו עושים בכל הדברים האחרים. ואני מסכימה שהגילוי הוא קשה. אני חושבת שכל הנושא הזה של קיימות, אתם יודעים, דיברנו פה ככה בכל מיני היבטים, אבל יש בו את ההיבט שלך כמשקיע, כטרסטי, יש את ההיבט שלך כבעל מניות, איך אתה משפיע על חברות, אני חושבת שגת דיברה על זה, ויש את ההיבט שלך כחברה עצמה, שזה הגילוי. זאת אומרת, אנחנו בחברה עצמה, אנחנו כבלקרוק, יש לנו דוח שכל אחד יכול להוריד מהאינטרנט, לראות בדיוק מה אנחנו עושים בכל אחד מהפרמטרים האלו. כמו שאנחנו מנתחים חברות אחרות, אנחנו מנתחים את עצמנו. הגילויים הם וולונטריים לגמרי, אבל הם חייבים להיות אחידים וראות צודקת, כי אחרת אנחנו לא נדע להשוות נתונים כמשקיעים. ולכן יש כל מיני, אני לא רוצה פה לבלבל עם כל מיני מושגים, אבל יש את הססבי ויש את הגילוי האקלים, ויש כל מיני גילויים שהולכים, ואנחנו כאנשים שאמונים על כספם של משקיעים, דוחפים באמת לגילוי אחיד, לגילוי אובייקטיבי, לגילוי בר השוואה,
לשקיפות גדולה, בסך הכל זה תמיד טוב יותר למשקיע. את נגעת בנקודה מרתקת. אני אשמח רגע, אני אשאל את השאלה הבאה, להתייחס למשהו שאת נגעת בו, ואני חושבת שעוד לא שמנו אותו מספיק על השולחן. יש פער גדול מאוד בין ההתנהגות של משקיעים בארץ, כמו שאנחנו זיהינו אותה, להתנהגות של משקיעים בעולם. אני מדברת על משקיעים הקטנים, על מי ששם את הפנסיה שלו אצל הטרסטיז. אז יש באמת כמה רובדים של הדבר הזה. אנחנו זיהינו שבעולם הביקוש והמעבר להשקעות שהן מוטות ESG הגיע מהמשקיעים הקטנים שפנו לטרסטיז, הטרסטיז הם בסוף המשקיעים הקטנים הם הלקוחות שלהם, ואותם טרסטיז התחילו לעשות את הטרנספורמציה הזאת לאור דרישה שהגיעה מלמטה. אז בנקודה הזאת צריך לומר שאנחנו רגולטור של החברות הציבוריות, כלומר זה רובד אחד בתוך המערכת הזאת, והצד השני, ועכשיו אני מדברת על הארץ שהוא באמת מאוד משמעותי ואנחנו רואים שיש לו משקל רב, זה הצד של המשקיעים. גם הגופים המוסדיים וגם המשקיעים הקטנים, מה שהגדרתי קודם. כן. תראי מה קרה ב-2020. 2020, השקעות מתואמות קיימות. אני לא אוהבת את המונח הזה, השקעות ESG, ואני לא... ואנחנו נמצאים ביום חגיגי, 10 במרץ, זה היום שבו SFDR, שזה הרגולציה של הקרנות הנאמנות האירופאית, נכנסת in force. זאת אומרת, אנחנו יכולים לחגוג נוסף להיותנו ביום האישה גם את הנושא הזה, זה חגיגי מאוד לאירוע הזה. אני חושבת שאתם מסתכלים על המספרים, נגענו ב2 טריליון, שהיום אתם מסתכלים, יש פי 10 בעולם כניסות לקרנות שלוקחות את הסיכון הזה בחשבון, כי הן מבינות שהפרופיל של סיכון תשואה הוא כנראה טוב יותר, תכף נדבר על המדידה, פי 10 יותר כסף, נגע ב2 טריליון, ופי 10 יותר מאשר כניסה של משקיעים קטנים לקרנות אחרות, זולג לגמרי לתחום האג"ח, זולג לגמרי לתחום ה-private equity, זאת אומרת, הכסף, התנועה הטקטונית זזה, הכסף זז, וכשהכסף זז, אל תשכחו ששוק ההון בעצם מפגיש בין אנשים שיש להם כסף לאנשים שצריכים כסף. בואו לא נשכח את זה. והחברות שרוצות כסף וצריכות כסף בשביל להתפתח ולצמוח, צריכות לשים לב שהכסף זז. והכסף זז לפי טעמי הציבור שמבין שיש בזה ערך. כמו מגיע פשוט מלמטה. אני מסכימה עם גת, המדידה סופר קשה. עכשיו, המדידה, אנחנו רואים באקלים כמה אנחנו משקיעים במדידה. אנחנו מבינים ש... וזה רק ילך, אבל אני חושבת שאתם רואים כמה ספקי מידע יש לנושאים האלו. אנחנו פירקנו את ה-ESG למאוד פשוט בהתחלה, ל-15 דיסקריפטורים. לפי סקטורים, את שאלת קודם על סקטורים, נכון? לפי סקטורים. כרי לא דומה סקטור הבנקאות וההתייחסות שלו לפינוי השפע לסקטור האנרגיה. יצרנו מפת חום כזאת, גדולה מאוד, שדרכה התחלנו לשקלל את הציונים, כי בסוף, תחשבו, צריך להגיע לדירוג, בדיוק כמו דירוג A, AA, B, B+, אותו דבר. שאתם מתחילים להבין את ה... שמתחילים להבין את זה, מבינים גם את ה-backtesting שנצטרך לעשות, כי תחשבו שבאשראי נורא קל לעשות backtesting, נכון? בודקים כמה שנים ורואים, באמת B היה B, זה היה A, A היה לוקח הפרשות, B היה לוקח הפרשות, C באמת פשט הרגל, לא פשט הרגל. בוא נשים בצד את השאלה אם חברות הדירוג באמת יודעות לחזות או לא. אבל לפחות יש לנו backtesting. איזה backtesting עושים על אקלים? איזה בקטסטינג עושים על חברתי? בקטסטינג על גוורננס, אוקיי, אנחנו יודעים שחברה שפועלת בחוסר שקיפות, בחוסר תום לב וכו', בסוף תיפגש במבחן השוק או במשהו כזה. לכן המדידה ובאמת הסטנדרטיזציה והחובה כל הזמן להוכיח שזה מביא ערך, כי אנחנו טרסטיז. והיא משהו שיהיה אתגר גדול מאוד. אגב, בסקר שלנו זה מופיע
כמספר אחד אצל כל המשקיעים ששאלנו. איך אנחנו נדע? איך אנחנו נדע כל הזמן לדעת שאנחנו בכיוון הנכון, שאנחנו אכן בוחרים את החברות הנכונות, שאנחנו מנתחים נכון, שאנחנו קוראים את המספרים נכון וכדומה. ולכן הסטנדרטיזציה חשובה, הטכנולוגיה חשובה. תחשבו איך מנתחים את ה-AI, הטכנולוגיה מאוד חשובה. תחשבו איך מנתחים מידע ברשתות חברתיות. כל הדברים האלו זה דברים שהם מאוד קשים. ואתם תראו גם ספקי מידע שמגיעים עם כל מיני הצעות. אנחנו עובדים עם כמה. ואצלנו אגב הכל זה, הכל נכנס ומקובץ למערכת טכנולוגית, היא נקראת אלאדין, אלאדין קליימט, שאנחנו יודעים, יש לנו מערכת טכנולוגית שנקראת אלאדין קליימט, אנחנו יודעים לתת את הציון לכל חברה, אנחנו יודעים אם נתנו, אנחנו יודעים אם לקחנו תיק מאוגח של נדלן, איזה מהבניינים בעוד 20 שנה הביטוח שלו יעלה כי הוא קרוב מדי לחוף הים או כי הוא קרוב מדי למקום שלו, אנחנו יודעים את זה. אז ברור שאנחנו ניתן ערך על פני אחד שלא יודע את זה. אגב, אם אפשר באמת להתייחס, ראות קודם דיברה על הביקוש בקרב משקיעים ישראלים, שבאמת הוא קצת באיזשהו לג על העולם, ובסוף זה, אני חושב שהסברתם את זה מעולה, שהמשקיע הפרטי הוא כמו צרכן של מוצר צריכה. נכון? הוא צורך השקעות, הוא בא עם הכסף כדי שייצרו לו תשואה. ואני חושבת שבנקודה הזו צריך להבין שהרובד הראשון זה מה שהיום כולנו כבר רואים על פני השטח, שהכסף הולך למוצרים של ESG בעולם הרבה יותר, אני מאוד מקווה שזה ידבק גם בישראל, אבל יש לדבר הזה גם רבדים יותר מורכבים, בוא נקרא לזה, וזה אחרי שברור לכולנו איזה חברות הן הירוקות או אלה שמובילות את הדגל ובסופו של דבר השוק כבר מתמחר את זה ונהנות מאיזושהי פרמיה בגלל הדבר הזה, וזה יכול להיות בעולם הירוק וזה יכול להיות חברות שמתעסקות בפוטק וזה ברור לכולם שזה צומח, וזה יכול להיות חברות שבאמת יש להן, הן ידועות בטיפול שלהן בעובדים ובחברה והתוצאות תמיד מאוד טובות וההנהלה מאוד איכותית. אז זה ברור. אבל אני חושבת שמגיע הרגע שצריך להתחיל להתייחס ולהביא אותו גם לישראל, לעולמות האלה של לתקן. הרי כשאנחנו הסתכלנו על ממשל תאגידי, תמיד אמרו לנו איפה תשקיעו, איפה לא תשקיעו. ואני הייתי אומרת, לא, אני לא רוצה להגיד איפה אני לא אשקיע. א', אני לא רוצה להתחייב. ודבר שני, הרי כמשקיע, הרבה פעמים אם אתה נכנס ומתקן, אתה יודע להציף ערך. זה הרבה קרנות אופורטוניסטיות נכנסות, מתחילות להתערב, עושות כמה תיקונים, ופתאום החברה משפרת את דרכיה, והשוק נותן לזה פרמיה. בדיוק באותה צורה צריך להסתכל גם על העולם הזה של טיפול באקלים. דווקא ללכת למקומות הכואבים, לחברות שיותר מזהמות, לחברות שבבסיס של הפעילות שלהם זה מתנגש עם קיימות, ולהנפיק להם למשל אגח ירוקה. ענה לחברה איטלקית. כן, נכון. זאת אומרת, צריך להביא את זה לישראל. להנפיק אגח ירוקה עם יעדים. של כדי לעמוד במה שקובע, זה ממש קובעים הסכם כמו שטר של הלוואה וקובעים יעדים שהחברה צריכה להגיע אליהם, ואם היא לא מגיעה אליהם הריבית עולה, ממש כמו הפרת קובננט בשטר בעולם הרגיל. וזה משהו שככל שאנחנו יותר נדבר עליו ונעסוק בו ובאמת נמציא את המוצרים האלה גם בישראל, אני בטוחה שזה גם ייצר את אותו ערך למשקיעים וגם ייצר את אותה מודעות שהולכת וגוברת, וצריך ממש להמשיך לעבוד בזה ולהעלות אותה עוד ועוד. כן, כשזה יקרה אבל, אז הדברים נורא צריכים להיפגש. בסוף זה מין אקוסיסטם כזה. כי ברגע שיהיה לנו ברגולציה ברור מי יכול לכתוב על הקרן האמנות שלו שהוא מותאם ESG או לא, שזה SFDR, שידעו, ולא כל אחד יחליט שהוא כותב, ואז ידעו, הקרנות האלה יצטרכו לקנות אג"ח, הם יתחילו להיות מסוגלות להנפיק בדיוק את האג"ח שגת מדברת עליו, שיש עליו דוגמאות בעולם. הנעל עושה את זה בעולם ומצליחה באמת לגייס במחירים מאוד מאוד טובים. זה מין אקוסיסטם כזה, זה מתחיל לעבוד, אבל חבר'ה, זה יצא מהתחנה, זה כבר שם. לגמרי. עכשיו, השאלה בשם, אם אתה רוצה לרוץ אחרי הרכבת, או אם אתה רוצה להיות ברכבת.
ואם אתה רוצה, חברה יקרה, לקחת חיסון, כמו שכולנו עכשיו לקחנו, ואני מקווה שיקחו חיסונים לקורונה, או שאתה רוצה להיות מודר ולהישאר בחוץ. אז זה כל השאלה. אני חושבת שאנחנו בנקודה הזו, קודם כל אפשר לדבר שעות, אני מרגישה באמת, הזמן, אני לא מרגישה את הזמן בכלל על נושא ה-ESG, אבל אנחנו באמת הגענו לנקודה כזאת, כי אני נכנסתי לפאנל עם שאלה, האם וולונטרי או רגולטורי, ואני מבינה שלכל שחקן פה יש משמעות בהובלה של הנושא. אז אני רוצה להודות לכן, היה באמת שיח מרתק, מעניין, ואני חושבת שיהיה עוד הרבה מה לדבר בנושא, ואני אשאיר אתכם ביומנים לגבי כנסים באים. תודה רבה, תודה רבה. תודה על הזמנה, לכם, ובדיו, שלקחתם את היוזמה, גם לארח אותנו וגם לעלות המודעות. אני רק, וידעד, אם יש ככה, כן, עוד כמה דקות, אז כן אשמח לדבר על קריאה צפויה מצידנו בדבר הזה. יש לנו כמה דקות. אז רק לומר שאנחנו מתכוונים לצאת בקריאה וולונטרית לחברות הציבוריות, לפרסם דוחות אחריות תאגידית בעברית או באנגלית לבחירתן. כשההמלצה שלנו תהיה, וזה ככה, אני חושבת גם באיזשהו מקום מסכם את הדברים שנאמרו פה, ההמלצה שלנו לחברות שיחליטו להיענות להצעה, תהיה לדווח בהתאם לסטנדרטים של GRI או SASB, שהם נכון להיום הסטנדרטים הבינלאומיים המובילים, כדי להוביל לכל מה שדיברנו עליו, אחידות, השוואתיות, מידע שהוא אובייקטיבי, מצג מאוזן, כל הדברים האלו באמת יקבלו ביטוי. אנחנו מודעים לזה שקיימות יוזמות ושיתופי פעולה נכון להיום ליצירה של סטנדרטים חדשים, ואנחנו נהיה קשובים ונעשה את ההתאמות ככל שהם יידרשו. אבל אנחנו מאמינים שנכון להיום יישום של כמה שיותר חברות של הסטנדרטים הללו יאפשרו את המאפיינים החשובים שעליהם דיברתי. ואני אסגור בזה שאנחנו רואים חשיבות גדולה בדיווחים הללו, ואנחנו מאמינים שבאמצעות תהליך שהוא נכון והדרגתי, נוכל להוביל לשינוי של השוק ולדיווח אפקטיבי עבור המשקיעים. טוב, בתור נציגת BDO, אני חייבת להגיד שצריך לשקול גם לבקר את הדוחות האלה, אבל זה לדיון אחר. תודה רבה. תודה, תודה לך. הגענו לסיומו של אירוע פינטוק של BDO. אני רוצה להודות לכל המשתתפות, צמרת המנהיגות הנשית של שוק הפיננסים, וכמובן איך לא לארז סופר, שהביא את הנוכחות הגברית. לי היה מאוד מעניין ונתרמתי, אני מקווה שהיה לכם מעניין. אני מאמינה שאת מנהיגות הנשית צריך לחגוג בכל השנה, אבל היה שווה לציין ביום הזה את יום האישה עם הנשים הכי מובילות ומשפיעות בשוק. תודה שהייתם איתנו, תודה למלון רוטשילד 22 על האירוח, נתראה בכנסים הבאים.